אתה צריך להגיד, אני מפעיל את הסטרים, נא להתנהג בהתאם. רגע, אלון, איבדנו אותו? אלון! Is there anybody alone there? אלון! זה כן, זה אותה רמה לחפש את שניהם. אין מה לעשות, הוא כולו אלון. היי, זה אלון, מצאת נוף את העץ שלכם. הבנתם? שלום זה עץ. קל קשה היום. בי הרבה אני מביא לעצמי עד אוכל. הופלי יש. כאלה. אוקיי, אני מזכיר שוב, הגבלות השפה בסטרים הזה, הגבלות השפה הרגילות של הערוץ שלי מוסרות בשידור הזה, ונא לבדוק את פקודות language בצ'אט. זהו. מישהו רוצה להגיד מה קרה בפעמים הקודמות? מה קרה בפעמים הקודמות? מה שקרה זה חברי הקבוצה הקריטו יחד עם ידידם הסנאט הגדול להפתיע את הנגות. הם הגיעו לבית שלהם, אמרו להם שלום, משום מה המטה הקסום של הנגות נעלם יחד עם צל. הנגות לא שרדו הרבה זמן שם, כשהם הצליחו רק ניסו להטיל לחשים בלי הפסקה, וזה נגמר די מהר, וחברי הקבוצה נהנו מבילוי משותף יחד עם ילידם החדש. לאחר מכן הם רצו במלוא מהירות אל פני השטח כדי להתחיל לחפש דברים ולבצע את משימותיהן החדשות. לפני זה, החבר החדש שלכם אמר לכם שכדאי לכם לעשות משהו לגבי הנגות, כי הם יחזרו תוך כמה ימים, הוא בא לכם להיפטר מהם בצורה יותר תמידית. נכון, לקחנו אותם לפורס גריי והשארנו להם את זה על פתח הבית ואמרנו זה בעיה שלכם. איך לקחתם אותם לפורס גריי? צל מרים, פורטבל הול, אחד, שניים, אצל צל. בקושי אחד נכנס לשם וכשהבור... שניים אצל צל. בסדר, שלוש אצל צל, זה מספיק חזק. הבור כמעט ריק גם ככה. כן, הבור כמעט ריק, אין פה כמעט כלום. הכסף והכל אנחנו מחזיקים דברים למעלה. לא, אתה... כן, רואה. באמת אנחנו מחזיקים למעלה. אלון, אתה עשיתי בפול ווליום, אני בקושי שומע אותך. סליחה, אמרתי שהרבה דברים אנחנו מחזיקים למעלה, לא כזה קשה להכניס, הנגות לא כאלה גדולות. כאילו... הנגות הן 10 על 10. הן large creatures. נכון, זה אחת נכנסת לבור. אוקיי, סבבה, אז אחת נכנסת לבור, וצל מרים עוד 2. כן. או מקסימום, צל עושה ריצות למטה למעלה. צל עדיין מספיק. כן, אקסטרה 5 דקות, לא ייקח לנו יותר מדי. זהו, אז זה עוד כמה דקות. ומשאירים את זה על הפתח של פורסקרי, אומרים להם, היי, זו בעיה שלכם. אוקיי, ברגע שאתם יוצאים מהבור, הפונדק ריק יותר מהרגיל, אבל ממש, על השולחן ממש מול הדרך כניסה הצפויה למבוך, יושב הנום הקטן בגלימות אשף על כיסא, והוא פונה לכיוון הבור, אבל הוא ישן על הכיסא, ועכשיו גם יחסית שעת ערב. מסכן, עייף. שנעיר אותו או שנמשיך? בוא נעיר אותו. טוב, נראה לי מידנייט רוצה. מידנייט מהירה אותו. מידנייט בא, מסתכלת סביבו, ככה בשקט בשקט, ואז פשוט בועטת לו בשפחת שהוא יושב עליו. והוא ככה, מרים את האגרופים שלו, ואז ככה מסתכל עליהם, מבין שזה לא שווה כלום, ו... מחזירה לו. איפה אנחנו כרגע? אותו גובה, כאילו.
אנחנו בפונדק. אני חושב שהוא אולי באיזה ראש גבוה ממידנייט. כן. אז הוא ככה מרים את האגרופים שלו ואז מסתכל עליכם ורואה שלא רק שזה אין צורך, גם כנראה שהוא לא יעשה הרבה עם שתי הדברים האלו. אז הוא ככה מסתכל עליכם, או, סוף סוף, ניסינו להשיג אתכם כבר כמה ימים. למה לא עשיתם את זה? למה לא שלחתם הודעה? ניסינו, זה לא עבד. מידנייט עושה ככה, מסתכלת עליו, מצביע עליו, מתעטשת והופכת לחתול. מה רציתם? זה חבר אחד. כמה ימים? כמה ימים ניסיתם להשיג אותנו? האם זה 5 ימים? מאז אתמול בבוקר, אני חושב. כמה ימים זה לא 5 ימים? אתמול בבוקר זה לא הרבה. איך אתם נראים כשאתם יוצאים? זה רק צלים כולם בבור, או מי סוחב נגה? איך זה עובד? כאילו, אני די בטוח שצל צריך להעביר אותנו בבור ועד את הנגות. כן, צל צריך להעביר אותנו ואז נחזור לנגות. אז אתם יוצאים וצל שופך אתכם החוצה לתוך הפונדק. בדיוק. נראה לי עדיף מחוץ לפונדק ולעלות לבד, אבל גם אפשר. מידנייט הייתה בצורת נחש, שצל הגיע לפונדק, הפכה למידנייט ועכשיו היא חתול. מה שקרה זה צל שם את הבור על הקיר וכולם כאן מתחילים להישפך מה... אתם רואים שמעבר לדלפק של הפונדק, של הבר, דרום ככה מסתכל עליכם, קצת גונח לעצמו וממשיך להתעסק בענייניו. כן, תזכרו שאנחנו כבר לא משלמים, כאילו יש איזה חודש או משהו שאנחנו לא צריכים לשלם. גלגל אינסייט. מי? אברוס. אברוס. הוא העלה את הנושא. מבחינתך זה, הוא מקבל מה שמגיע לו, מחפשים את התשלום שלנו, למי אכפת. כל טוב. מי מתחילה ללכת אחרי הבעל הפונדק ועושה לו... תשלטו על החתול שלכם. שיר זורקת לו כמה מטבעות ואומרת אני רוצה טנקר דטאט של אי. Coming right up. נו, מה ידידי הטוב, מה אתה צריך? כדאי שתבוא איתי. מה קרה? והוא פשוט התחיל ללכת, הוא התחיל ללכת החוצה מהפונדק, מסתכל לכם לראות אתם מהגיעים. רגע, כאיזה 10 דקות אנחנו צריכים להביא משהו חשוב? כן, אנחנו צריכים להביא משהו כמה דקות. לא, עכשיו. לא, כמה דקות. כמה דקות, הכל טוב. אוקיי. ככה חיפשתם אותנו, מה זה עוד כמה דקות? תגיד לי, תחשב לך, דון ככה פולט, הוא כנראה רוצה להגיד לכם משהו על הבניינים שנפלו בצפון העיר. בסדר, זה הכל לפקוד. אתם אלה שבחרתם להעיר אותו לפני שעודים בעצם את הנגות. מידנייט מתיישבת, מסתכלת עליך במבט של כזה נוזף, אבל זה פרצוף של חתול, אז זה פרצוף חתול נוזף. בכל מקרה, כמה זמן חיכית בדקות? אני לא יודעת לחשב. צל הולך להביא את הנגות. אז תגיד כמה דקות זה, ותגיד כמה פעמים אתה יכול להכניס 10 דקות בזמן הזה. ואז תראה שהזמן שצריך לחכות הוא כלום. הוא מתחיל לעשות. צל כבר לא שם. אני כבר הטלתי הייס על צל, בהצלחה. הוא כזה, זאת אומרת, הוא ככה לרגע חושב לעצמו, וכשזכה בחזרה, צל כבר לא שם, ואז הוא אומר, 144. אוקיי, אז תראו שזה כלום ביחס לכמה שחיכית, הוא כבר הלך, אתה צריך לחכות בכל מקרה, נגמר הזמן. לא חשבת מספיק מהר. אל תדאג, הוא מאוד מהיר, תוך 10 דקות הוא חוזר. אז בסדר, כמה דקות וצל חוזר, הוא פשוט חוזר עם התיק, נכון? לא, הוא חוזר נגה נגה ונגה אחת בתיק. כן. בור, כאילו. נגה אחת בבור שלהם עליו. עידן, איך עם הידיים? כאילו משהו כזה, ככה מתחת. כן, איך צל חוזר כמו פיצה. שקי תפוחי אדמה. קודם כל, קודם כל. מחזיק בזנב. אם יורשה לי להגיד, הנגה השלישית היא אוסף עצמות, אז היא יכולה להתקפל להרבה פחות במקום? היא אוסף עצמות שאיכשהו עדיין בחתיכה אחת. עדיין אפשר לקפל אותה, כי...
אולי רגילה אתה יכול לקפל, זה נכון. אתה יכול להכניס את רוב הנהג האחת בתוך השלט של השנייה, זה טלסקופ כזה. כן, נחשים יכולים לאכול דברים גדולים מהם בהרבה. נהג אוכל את נהג. ראה לדוגמה נחשים שאוכלים תנינים. אוי פופוטמים. מידנייט בינתיים שצל הולך להביא קופצת על הדלפק מתגלגלת לכדור והולך שיר שיר יושבת לידיו שותה מהטנקר שלה אני בינתיים יושב ליד הדלפק ושואל את הברמן מה קרה עם המגדלים יש לך שליח שבא אתה שואל אל תשאל את השליח אנחנו נדבר עם הבוס הכל טוב רגע, מה קרה שאל? מה קרה עם המגדלים? כי הברמן אמר לך. אוקיי, אני אשמח גם איתה תדבר יותר חזק, אני בקושי שומע אותך. אני מגביר אותך לאיזה 150%, בוא נראה אם זה יעבוד. כן, לא, אני מפעיל את ה-noise cancellation הזה, לראות אם זה יעזור נגד הבעברי. בכל מקרה, אני שואל, בינתיים אשאל את הברמן מה בדיוק קרה, כאילו, לראות מה הוא יודע, שאני אגיע לפגישה הזאת כבר מוכן. כמה מדינים נפלו בצפון העיר, פונדק בפילד וורד קרס, ואני חושב שאולי תרצו להסתכל על הבניין שלכם. הבניין שלנו קרס גם? על האחוזה שלכם. האחוזה שלנו קרסה? לא. אוקיי, זה כבר טוב. משהו קרס על האחוזה, וואי, משהו קרס על האחוזה שלנו. אולי תמונה מוכנה וכולם רואים אותה? מה? אולי תמונה מוכנה ותלו אותה בחוץ כמו שכולם יראו. שיר, אני בטוח שהוא לא היה קורא לנו בשביל דברים כאלה. תשומעים את תשתול את טלפתית ממינה את המסע. אמרתי לכם שהראש של הקריש הזה יותר מבטא. בואו כזה נחכה לצל. אתם מעבירים את הזמן? אם שיר לא תשים לב, מינה היא דוחפת כל פעם טיפה את הטנקר לכיוון הצד של ה... היא כזה נרימה, שותה, מניחה, באה לתפוס. פשוט הייתי יותר מדי, מזיזה את היד לאחורה, שותה. שיר בטוחה שהיא שיקור. כי הכוס כל הזמן לא במקום שהיא... זה. אוקיי, אז עוברות כמה דקות וצל חוזר. איך הוא חוזר, אם הוא בכלל נמצא איתנו? הוא הלך לבירות. לא חוזר, הוא עדיין הלך להביא את הנהג הצניח. כן. הנה הוא. הנה הוא. עידן. כן, נותן לזה חשוב. הצג לנו באיזה צורה אתה מריב את המנהגות. למה נפלו המגדלים? לא, אתה בבור. תראה לנו איך אתה סוחב נהגות. תראה לנו אותך סוחב נהגות. זורק נהג הראשונה. זורק נהג השנייה. מתקדם עם מסע כי מנהגה השלישית בפנים רגע, מאיפה? מתקדם לאורך הדרך עד שאני מגיע לפונדק ואז אני עולה במעלית וזורק כאילו לפני שהמעלית מה לעלות? יש כבר שתי נגות מחכות על הרצפה ליד אחור זורק את הנגות כאן רגע, לא הבנתי אתה מגיע עם... אתה מחזיק שתי נגות על הכתפיים? תזכור, יש בתוך הפונדק באר, נכון? שהיא מהווה את המעלית. נכון. המעלית לאט לאט עולה, אבל לפני שהיא מסיימת לעלות, בום, נוחדת נגה בחוץ, בום, נוחדת עוד נגה בחוץ, ואז זה עולה ככה. אתה יודע לזה שאתה זורק יצורים שהם 10 על 10 בתוך פונדק. אנשים בו יש כיסאות ואנשים יושבים ואוכלים. תגלגל, נראה נרמס על ידי נהג גופה שלך. רגע, רגע, אבל אמרנו שהפונדק יחסית שקט. כן, יש פחות, אבל עדיין יש פה אנשים. טוב, אז הם יקבלו שם. אנחנו נודיע להם שהכל בסדר. אני מסתכל על שני אנשים שנפלו עליהם נהג. אני חושב שזה יותר הגיוני שכשאתה מגיע לדלי הזה שאמור לתפקד כמעלית, ואתה קורא לזה שיעלו אותך, אז ככה, תוריד ככה את החבל נמתח, ואז לא זז, ומישהו מהקומה השלישית צועק, יש יותר מדי משקל! בחיינים, זה מה שאתם. מה המרחק למעלה, בבקשה? 140 פיט. תרד במשקל! 40?
צד, אתה עושה את זה אולי נגה נגה. אני רץ את זה. כמה אתה מסוגל לרוץ בתור אחד? בהייסט? כן. בהייסט, אז... quite a lot. מה? מה האמת? 55 כפול 2 כפול 3. עשה לי את החשבון הזה? 330. למה כפול 3? יש לו דש פעמיים. Movement, action, haste, action, ובלינק, שכחתי גם את זה. האמת, יכול להיות לך 3 ובלינק יש את הלגות למטה. אני יכול לעשות גם 4 כדי לעשות כאילו במקום... כן, אתה יכול בונוס אקשן גם להוסיף דש. אז זה כמו סצנה גרועה עם דה פלאש מהסרט, שפשוט ככה רץ במעלה הבאר, ואנחנו רואים לך יותר בילוך איתי, ואז משום מתוך כדי הילוך איתי הוא זז מהר יותר, אז ככה, ואז המשיך. קצר, it's practically God in this point, הוא יכול להגיע לכל מקום. ופשוט לך קופץ החוצה מהבאר ומשליך את הנגות על הרצפה במקום פנוי, ובאותו הבזק, ברגע שאתה ככה נוחת ומניח את זה, ואתה רואה שבאמת, אני מניח שיש לך סוג של טיסה מהירה יותר כשאתה בהייסט, אז אתה מסוגל לכוון את זה כך שאתה לא פוגע באף אחד, אבל זה נוחת פחות או יותר אחד בין שולחן, ליד שולחן שבו אנשים אוכלים, ואחד ליד בן אדם שרק מנסה לשתות בשקט בפינה, וברגע שאתה חוזר לריל טיים, אז אתה רואה את דורנן מאחורי השולחן, מאחורי הדלפק שלו, פשוט כבר שלף גרייט סורד מאותרת בכל מיני רונות, ומכוון אותה עליך, והוא פשוט אומר לך, put the thing back where it came from. אני נשען הצידה ולוחש לשיר, החפץ הבא שלי, boots of speed. דונן, זה בסדר, אנחנו ניקח את זה כבר מהפונדק שלך, צל אוהב פשוט להתרברב. צל, אתה לא... כן, צל, אתה לא אמור לזרוק אותם כאן, אתה אמור לזרוק אותם ליד המצודה של גרייסקול. קחו את זה עכשיו, קחו את זה עכשיו, מכאן, כאן ועכשיו, ואתם משלמים על הרוחו של האנשים האלו. רגע, לפני שאנחנו יוצאים, כמה הרוחות שלהם עלו? אחד מכם אומרים, 4 פיסות זהב, והשני ככה שאתה רואה שהחלק מהבירה נשפך עליו, כן, 5 פיסות זהב. שיר מתקרב, שנייה רגע, שיר תירה פרנץ ומתקרב לאחד מהם, מביטה עליו מלמעלה ב-up tights up plates, כמה אתה? מנסה להפעיד אותה. אתה כאילו באמת אומר לחבר'ה האלה שהרגע הוציאו שתי מפלצות ענק מתוך הבאר. I'm trying to squeeze money of... בזמן ששיר עושה אינטימידייט, מידנג מנסה להסתלק מהמקום בלי שאף אחד יעשה לב, ככה היא לא תצטרך לשם. הוא מסתכל עלייך, 15 כסף כמובן, כן, זה מה שהתכוונתי. אתה עובד דום ככה. בסדר. בכל זה אני רוצה להגיד לשאר הקבוצה, אתם יודעים איפה יכולנו לאשר את הנגות? ממש מחוץ לחדר של ה... heart of the mountain, כאילו בשנייה שהם קמות חזרה לחיים הגולם והורג אותם. שאלה, אני לא כאילו יכול לתלוא אותם שם, אולי תחשבו על זה אם תהיה בעיה בעתיד. היא מביאה 15 מטבעות כסף לדורנן, אומרת לו שיהיה לך יום נפלא ובוא נוציא מכאן את היצורים האלה. זה מקום יעיל מכדי לשים משהו בפנים. כן, התרקים של נגע. האם הוא השיג לעצמו ארוחה לכל החיים כי קודם היא מתחדשת והיא עוד פעם נאכלת? זאת שאלה מעניינת. רגע, זה כמו ההגדה על מסעדת היידרה. מסעדת היידרה? השאלה אם בכלל מותר לאכול את הבשר של הנהגה, אבל שיהיה זה סיפור אחר. כן. איך סינים ואת אלפים? כל מה שצריך זה כהן שיברך את האוכל שלו ירעיד. לדעתי הבלס הזה הוא הרבה יותר יקר מלסדר. אז אתם גורים את הדברים האלה החוצה, קצת מושכים אותם בכוח דרך הדלת,
ואתם משתמשים את הדלת חורקת קצת כשאתם עושים את זה, ובחוץ ממטר שואל אתכם, אתם מתכוונים לגרות דברים האלה דרך כל העיר? כן, אבל לא, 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 צל חזק מאוד, ולא צריך אפילו לקרוא אותם, תראה כמה צל חזק, יכול להרים את שניהם על יד אחת. צל עסוק בלעשות ביסקוויט עם שוקולד. צל כל כך חזק, אוקיי, שפעם ראיתי אותו מנצח ענק אבן בהורדת ידיים. אוקיי, זה מאוד מרשים, אבל אנחנו עדיין מסודרת פה, ואנחנו לא רוצים, וכנראה שזה לא יהיה נחמד לאוכלוסייה אם תגררו את הדברים, הנחשים ענקים דרך הרחובות? אוקיי. אתה יודע להטיל אשליה על הנחשים כדי שלא יראו כמו נחשים? לא, באמת, מידנייט הופכת לחזרה לאנושית, מסתכלת על שיר במבט של בונה, אל תציקי לי עם השטויות שלך, פונה לנום, יש פה עגלה עם שברים כלשהי באזור? האם אתה מעדיף גל של חשיכה שיעבור בכל... זאת אומרת שמידנייט שואלת אם אפשר לזכור יו-הול. כן, לא צריכים אפילו את השברים, צריך לקח אותה, אבל אני צריכה את העגלה. רגע, אפשר לקחת אורן פשוט ולשים את הגריעה מעל הנגד ולא יראו אותם. אבורוס, אין לך איזה... מה שצל הולך לעשות זה לקחת עגלת שברים, לשים בתוך העגלה את הנגז, לשים בתוך העגלה את השברים, לקחת את העגלה ולסחוב אותה. אני חושב שאולי אפשר, אבל זה כנראה יהיה קצת מסובך עכשיו בערב, למחרת יהיה יותר קל. אז עכשיו רגע, אם זה ערב, אני פשוט עושה בלינק מצל לצל עם הנגות בידיים שלי. רגע, הן גופות, הן נחשבות כאקוויפמנט עכשיו, לא? הן לא אקוויפמנט. הם אובג'קטס, הם אובג'קטס. הם לא אובג'קטס. למה? הם לא אקוויפמנט. גופה זה אובג'קטס. הם גדולות מדי. אוקיי, לא באמת. מידנייט נמחת יד ימינה, יד שמאלה, ויש... מה העיצוב הכי כבד? קח קווצל, הוא יכול לעוף עם הדברים האלה על הגב. ממוטה? וזהו, יואל. אוקיי, מופיע קווצל. אני מקווה מאוד שהשומרים של העיר הזאת לא יראו בקווצל מאופנס ברחבי העיר, אבל זה בהצלחה. יש את הרוכבי גריפון, אבל אני מניח שאני יכול ככה, שאני יכול להודיע להם. כן, אני... היוג' ביסט בצורת קווצל מופיע ברחוב, תופס עם יד אחד מגה אחת, יד אחד מגה שנייה, ומתרומם. אני חושב מידנייט שהייתי מחכה שהוא יגיע לרוכבי הגריפונים על זה. אוקיי, שיהיה בהצלחה. היי רואה, יהיה בסדר, אל תדאג. אני כל כך רואה איזה שומר על גריפון כזה, מס לי, אני רוצה לסיים משמר, וואט? אני עושה מיינר אלוז'ן על זה. זה כמו באסאסין קריד, שוט, שוט, דאמג' פאול דיס, שהוא אפי בזה של דאמג'. אוקיי, תקשיבו. אני כבר אומר לכם, אם היא נכנסת לריב עם שומרי העיר, אני לא הולך להתערב בקרוב הזה. אז תתאר את הקווצל. הקווצל זה פלטאה מעופפת, תכלס, שכל כנף שלה היא בגדר של מיני קופר לכל כיוון. סוג של עם ראש, עם מקור רחב, יש לו את קרן ניווט מעל הראש מאחורה, זוג רגליים קטנות יחסית מרגליים, וכנפי מפרס של הטלף כזה. היא תופסת ברגל אחת קווצל אחד, עם הרגל השנייה, עם המקור את הקווצל השני, את הנחש השני, ופשוט ממריאה כי היא יוג' קרינצ'ר ושיטה זה. יש לה רגליים בכלל? כן, לקווצל יש זוג רגליים קטנות בגבישים נכון. הוא הולך עם הכנפיים והרגליים. ג'יינט רלטיב אוף דה פטרנודון. לא, פטרנודון זה קווצל. הוא מגמד את הפטרנודון. לא, כתוב פה. This giant relative of the pteranodon has a wingspan exceeding 30 feet. זה יצור ענקי. אוקיי. הוא אוטובוס מעופף, פלוס מינוס. כן, כשאתה רוצה שכל הקבוצה תזוז ממקום למקום במהירות מהירה, הדרואיד הופך לקווצל. ופישהו מטיל עליו את הרחש ואפשר לעשות דש בבונוס אקשן. אז מידנייט ככה כנף אחת, כנף שנייה,
תופסת שני הדברים האלה ברגליים שלה, וזה לא... It takes some doing להמריא את הדבר הזה, אבל זה אפשרי, ואז ככה... תראו לי ככה, תראו לי את מהפרק ככה מסתכל על זה. והוא מסתכל עליכם. אני לא בטוח אם זה משמח אותי יותר או מטריד אותי יותר שאתם החוד החנית שלנו. בדיוק, זה מה שאתה צריך. אני רואה איזה אוכל ריבן משטרתי כזה, זה overweighted, זה בטוח להנכנס overweighted. אני דווקא רואה אותו כזה, אני לא הולך להילחם וזה לא משלמים לי מספיק. אתה מוזמן ללכת לתת לו כנס, אני לא יודע איך תצא מזה. כן, אני כל פעם שומעים אותך כאילו מהרחוב. אתה מוזמן ללכת לתת לו כנס, אני לא יודע איך תצא מזה. אני רואה את הרוכב גריפים. נקוד זה סחורה מוטל? לא. איזה אחד שמבחין במשהו, אחד עם ראייה טובה? נקוד סחורה? תהי צבעים, בואי. לא, זה כזה, אני חושב שדבר כזה דורש שלט של קלירנס או משהו כזה. גריי סטאפ, הד קורטס רואה את הדבר הזה. רגע, הוא איזה שמסיע שני נגות לתקוף אותנו? זה מלא. רגע, למה הוא מרגיש כשהוא מתקרב? מה? אז הייתם צריכים לעשות את זה בצורה מסודרת, שרוכבי גריפונים ילוו את ה... רשב רק עם המסע החורג הזה. דנסינג לייט שמעבב כחול אדום או צהוב לפחות. אז בזמן שמידנייט עושה דרכה לכיוון... היית יכולה לקחת את כולנו, מידנייט. הבלק סטאפ טאוור. אתם צריכים עוד לעשות כברת דרך. אז מה מסתכל עליכם? גם עם משקל עודף, כעיקר נראה תגיע לפנינו, אז כדאי שנמהר. יש לכם דרך להזדרז או שנזמין קרקרה? כנס לבור. בור? כן, כנס לבור. צל או קונה, אז אני אגיד, במקומו צל פותח את הבור מתחת לאדמה. מתחת ללום. יותר נכון על הקרקר. אני מציין, שכל פעם שצל שם את הבור, יש את הרעש הזה ש... מריו נכנס את פינור ביוק. כן, הבור הזה, צל ייקח אותנו. הוא אולי אפילו יותר מהיר מהקווצל. אני רק רוצה להגיד שזה קנון, הקטע עם המריו סאונד. תתעלם מהעצמות שיש שם הרבה פשוט. עצמות. תתעלם. כן. אני תסתוב במבוך. אוסף עצמות. אולי כדי שצל קודם כל זרוק את העצמות האלה. לא, נכון. היינו צריכים להגיד לה לקחת גם כזו שעשויה מעצמות. לא משנה. אתה יכול שנייה אחת לשים את העצמות מחוץ לדלת ולחזור לאסוף אותנו? רגע. איזו דלת? של הגרייפורס. של הגרייפורס. כן. קדימה, רוץ מהר, ככה. היא שמה לך, היי, נעלמתי. אוקיי, אז אנחנו רואים ככה את, אנחנו רואים ככה את, מה אתה מסתכל, עצמות, ואז צל מסתכל על זה, נכון, רגע, סוגר את הבור, שופ, וכזה. רגע, רק לפני שעושה את השוט, אתם שומעים, תקשיב, לפני שאתה רק הולך, אנחנו שומעים כזה, מיפ מיפ. זהו, בדיוק רציתי להגיד שאני עושה כזה מיינר אלושן של רוב המקסיקני. אז צל, שופ. נעלם כזה, בואו נסתכל חזרה, נסתכל מכל כיוון. רגע, רגע. מה קרה בו? רגע. חכה שנייה. וחזרתי. חמש? לא, היא אומרת לו, חכה שנייה, שלוש, שתיים. טוב, הוא הגיע כבר בשתיים. טוב, כן, הוא הגיע בשתיים. אני דווקא עכשיו איזה שהוא מסתכל עליכם. אוקיי, ואז אנחנו עושים קאט, וצל... רגע. דבר אחד נוסף. נעלמתי. חזרתי, ואני אומר להם, אז שמתי את זה מחוץ לדל של גריי פורס, פקתי בדלת, וחזרתי. אז רואים את צל, נעלם. זו המתיחת הלורוין הכי טובה שיש. אנחנו רואים את צל ככה, נעלם, ואז אנחנו עושים קאט מחוץ לדלת הערפל של בלק סטאפ טאוור, וצל מגיע, אנחנו רואים את זה ככה מתוך הרחוב, מגיע למול המסלמה,
שולף את הבור, פותחת על הרצפה, וכולכם יוצאים החוצה לראות שבאמת יש פשוט אוסף עצמות מעורבב אחד בתוך השני ליד הדלת, וכמה שניות אחרי זה לטעה ענקית נוחתת. אתם שומעים בראש? Move away? I go, I'm coming in for a land! אם כבר זה יותר חוק פה, אבל כן. הוא יצר יותר בקונקר הנדון. עץ נופל. כן, שיר דופקת כזה על הזה של הגרי פורס, מנסה לדפוק. אם היא לא מצליחה, היא עושה מיינר אילוז'ן של קולו של דפיקה. אם אתם לא זוכרים, זה קיר חומה בגובה של כמה מטרים, והכניסה היא בעצם קשת, אבל אין שם דלת, יש פשוט מפל של ערפל. אני פשוט רץ מהרחמה. טוב, אז נכנסים למפל של הערפל, פשוט. ומה אתם מצפים שאנחנו נעשה עם הדברים האלו? אנחנו לא יודעים, אתם עד עכשיו מטפלים מה שהשארנו מאחור, אבל אם נשאיר את זה מאחור זה יחזור לחיים. הוא ניגש... זה יוצא פריחה של לבה. הוא ניגש לאחד הנחשים האלו, ככה מרים את ה... איר פלאפ של הדבר הזה, או מה זה לא יהיה? מסתכל ככה, הרגת נגות. אבל אחת מהן הייתה עשויה מעצמות. ידעת שנגדות נראות בחושך? רגע, מה הייתה השאלה? שוב? ידעת שהן לא יודעות לראות בחושך? לא. כן, בכל מקרה אתם תצטרכו למצוא להם פתרון, או לכלוא אותם, או לזרוק אותם בגלל הסבבה, או להכיל איתם דרקון. אתם יודעים כמה זמן יש לנו? מתו לפני רבע שעה. אוקיי, אז לפחות עד מחר הבוקר. טוב, תכניסו את נימו, הוא פשוט ככה הולך דרך הערפל ואתם שומעים אותו ממלמל בשנייה האחרונה. אולי ארינוקס רעב. ו... מה? אולי אורינוקס רעב. מי זה אורינוקס? אברוס, מי זה אורינוקס? מי נעת עדיין בצורת הקווסל, בא, עוקבת אחרי צל שהוא סוחב את השונגות, מסתכלת עליו, ואז מתנגשת עם הראש בקשת וכזה. היא מתחילה לזוץ הצידה. צל שוקר לצאת החוצה ולעזור לך להידחף פנימה. מה אתה אומר של הקשת? כי לא נראה לי... היא מספיקה לבן אדם, היא מספיקה כנראה למה שהוא לארג' אבל דבר יוג' צריך להתכופף ולהסתופף. אה, סקוויזינג. אוקיי, סטארטינג טו סקוויזינג, היא הולכת על ארבע בין הידיים של הכנפיים והרגליים של... תאר לספיקה משהו שהוא מספיק רחב לאיזה שלושה ארבע אנשים לעבור במקביל ובספיפות, אבל יכולים ובגובה בהתאם. אז נכנסים פנימה, אתם רואים ככה, אתם רואים באחד הפינות יש בן אדם שמנסה ככה אוסף אלים ומגרד את הדשא ופשוט מסתכל עליכם, עוצר לרגע, מסתכל עליכם שאתם גוררים שני נחשים ענקיים דרך הרחבה ומנסה מסתכל עליו, זה בסדר? והוא מסתכל עליכם, אני יכול לדשא עם פשוט, בואו נלך לדבר עם בלקסטאפ. אוקיי. אני נשען הצידה לקיירו ואני אומר לו, אני סיפרתי לך על התקופה שיצאתי עם הבלק סטאף. מה? אני לא מאמין. סיפרת לנו. מיניים, עם המקור עושה לך טאפינג על הראש כזה, פונג, אבל זה מיניים כרגע בצפת יוג' אז זה פונג. דודג'. מאמפר ניגש למגדל הגדול, הדלת שם היא דלת שמיועדת לבני אדם, ליצורים מדיום. מידנייט לא תיכנס ככה בצורת פטרמדון ענקי. מידנייט פשוט תחזרי לך לצורה המקורית שלך. אם מישהו יטיל עליה לחש שיקטין אותה, אולי היא תוכל להיכנס בצורה של פטרמדון. היא מתקבצת לחתול, אבל בגלל שהיא בלעיות, אז היא מתקבצת לחתול באמצע הרידה. לא נגיע, בום. למה, למי אחד, חזרים נוחתים על הרגליים. אז הוא ניגש לדלת ופשוט פותח אותה ונכנס, נכנסים להיכל כניסה כזה מאבן, יש מדרגות שעולות לשם, מדרגות שעולות לשם, וזה שמונה דלתות
והוא נראה שהוא הולך לאחד הדלתות שנראות בדיוק אותו דבר, אבל הוא יודע בדיוק לאן הוא הולך, וניגש ודופק עליה, והוא כנראה שומע משהו בפנים, ואז הוא נכנס, ואיבדתי את הסטרים או משהו? זה מוזר. בזמן הזה צל אומר למידנייט, חתולים תמיד נופלים על הרגליים, אלא אם כן צל בסביבה, ואז חתולים תמיד נופלים על צל. היי, גם בבית שלי חתולים תמיד נופלים על צללים. כשאתם נכנסים לחדר הבא, אתם רואים שזה באמת המשרד של בלקסטאף, שולחן גדול. זה לא היה דרך לפה פעם קודמת. קירות מכוסים מדפי ספרים וכל מיני טרינקטס אחרים, ויש שם איזשהו מישהו שלבוש לא כמו אציל, אבל בגדים מכובדים, כנראה איזשהו פקיד עירייה, ומסתכלים שניהם על איזושהי מפה, וכשאתם מתקרבים אתם רואים שיש כמה איקסים על המפה, ואז בלקסטאף מרימה את הראש שלנו לכיוונכם, או, הגיע הזמן. לא היה יותר פשוט לשלוח בעל חיים שליח במקום לנסות משהו שלא פעל? ניסינו גם את החברים שלנו ממובלעת האיזברגד, אבל לסנאי הרבה יותר קשה במבוך מאשר לבן אדם. וסנדינג לא עבד? או לחשים בסגנון? לא חודר את המבוך כנראה. ולא ניסיתם להטיל מתוך הקומה הראשונה כנראה. מה? כן, אני רוצה לשאול. אתה באמת רוצה להגיד לי שלא חשבת על זה? זה רק לרדת. מי נגיד מסתכלת על שיר, מסתכלת על הנום, מסתכלת על שיר וכזה. אוי, עכשיו, רק חתול זה כזה, זה כזה, אוי, בבוי, אבל זה חתול כזה ביידיש. אין לנו אנשים מהיכולות האלו במקומות הנמוכות, ולי שאתם מדברים לעשות. לא, לא. ניכנס לתות לי, לרדת לקומה הראשונה, להטיל את הלחש, לעלות למעלה באותה דער. ננסה את זה הפעם הבאה, אבל גם יש לי הרגשה שזה לא יעבוד. אוקיי, בכל מקרה בואו ניגש לעניין. היא מצביעה ככה, היא מצביעה על כמה נקודות, בעיקר בצפון העיר, בפילד וורד, כמה נקודות ליד ההר, ואתם רואים שאחד הנקודות נמצאת בטרול סקל אלי, ושפשוט יש איקסים קטנים על המפה, וסך הכל זה שמונה כאלו, והיא מסבירה, אלו הבניינים שנפלו מרעידות קטנות בזמן שהייתם ארוך. שיר שאלת בטלפתית, כמה לכם עולה לשלם לחיזוקים נגד רעידות אדמה לקבנאים? בזמן הזה היא ממשיכה, אז איך התקדמת בינתיים? מקומה 7, מסתובבים מקומה 8. שנייה. מי נייט מזהה את המחזיקה של הסף? מהספרים בטאוור שלה? במצולה שלה? אוקיי, היסטורי. היסטורי. שיר של דרך אגב, את מתנהגת כאילו את חשובה, מי את? כי היא לא פגשה אותה לפני. אין מצב ששיר לא פגשה את בלקסטאף, כי בלקסטאף שלחה אותה לצוות הזה. לא, שיר הגיע דרך סקרול. לא, זה מינו אותה לצוות הזה, פחות או יותר. כן? מידנייט מזהה את המטה, יש לו היסטוריה ארוכה, היא יודעת מה הוא ולמה הוא משמש, אבל המחזיקה שלו לא מוכרת לך, אבל זה לא נורא מפתיע, כי המטה הזה נוטה להחליף ידיים. אבל את יודעת שמי שמחזיק את המטה הזה ולא קורה לו כלום, הוא כנראה הבלקסטאף ואחד השפים החזקים ביותר בעיר. מידנייט, השיער נעמד לה כזה של חתול עצבני ונעמדת מאחורי אבאוז.
רק שאתה מסתכלת עליה. דווקא הייתי מצפה שהיא תעשה משהו אחר. אספתם חברים חדשים? הייתי מצפה שמידנייט זהה את האשפית הכי חזקה בסביבה כרגע אברוס, ולכן היא תלך ותתחבר ותהיה ידידותית אליה. זה הנקודה, אתה לא יודע על מה מידנייט חושבת על קוסמים. וכן, עכשיו בכל מקרה אספנו כאן כמה אנשים, איבדנו כמה אנשים, אתה יודע. לא, מידנייט לא מקרה, רגע, בואו נסגור רגע את הפואנטה של מה זה, סבבה? אנחנו בסוף קומה 7 מגיעים לקומה 8, אנחנו מתקדמים לתפיס סביר, זה תלוי קומות, יש קומות שהולכים קצת יותר זמן בגלל, אתה יודע. לפעמים הדיאם לא מוכן. אפילו הדראו מבטיח לנו שהם לא יתקפו אותנו בלי שנראה, בהזדמנות הראשונה, אבל הם לא יבטיח לנו שאנחנו נשאר בחיים. אני מבינה שזה מקום קצת לא ידוע, וגם אנחנו לא מכירים אותו יותר מדי לעומק, רק אם אפשר לבקש להזדרזו קצת, והיא נוגעת בנקודה שליד, בטרול סקל אלי, ופשוט ככה מושכת את זה מהמפה, ואתם רואים באמת הולוגרמה קטנה של טרול סקל אלי, ואתם מזהים את המקומות, אתם מזהים את הבניינים, החממה בקומה השנייה מול, מעבר לסמטה מבחינת מהאחוזה שלכם, איפה שאתה מוכרי הסבים, כל החלונות מרוסקים. לא, אני כל כך אוהב לקנות שם את הסלט של הערב. ובניין... זה אתה חושב, אתה לא חושב עד כמה זה קרוב לאחוזה שלנו? בניין ליד האחוזה שלכם, בניין דוקומתי נפל, וגילח לכם חלק מהמגדל. או. נראה לי צריך ללכת למייסונס גילד לשלם להם על חיזוקים נגד רעידות אדמה. אתה להפסיק לרעידות אדמה. בלקסטף? או שנזדרז ונעצור. בלקסטף? כן. אני יכול לבקש את העזרה שלך למצוא איזשהו חפץ מאוד מסוים שיגרום לכל הדבר הזה ללכת הרבה יותר מהר? אפשר תמיד לנסות? האם את יכולה למצוא לי boots up speed? ללכת יותר מהר? תן לי שנייה לפתוח את הקטלוג. מי די נושכת את זה? בדיוק מעל המגף, בין הברך למגף כזה, תופסת עם הצפונה, טראק ביס. מידנייט! זה רר בי. כן, זה רר בי. הקטע שהוא צל מתייחס למידנייט כמו חיית מחמד, כאילו לפעמים היא עושה דברים מעצבנים. זה שיטה מעניינת להתייחס למידנייט. אני אבדוק את הנושא הזה. תודה. את יכולה אולי אם את כבר בודקת על חפצים קצויים לבדוק האם יש באיזשהו אזור... רוב אוף דה מג'ה, שמעת שיש איזה שהם שמועות או דברים על זה. כן, אני יודע בדיוק כל מצוא אחד. אתה ראית אחד כזה, בוא נמדוק. יש אחד על הגב שלה. אחד פנוי שאף אחד לא שייך, שהוא לא שייך לאף אחד כרגע. אם תנסה לבקש מצל, נסכול, כי הוא לא יכול להשתמש בו. רגע, אבל אחד של איזה סוג אנשים? אחד שהוא לא של האנשים שלנו, אוקיי? אז היא אומרת לך, כן, אני חושב שאני לא יודע איפה למצוא אחד, והיא מוחצת את ההולוגרמה של הסמטה שלכם, ואז שוב עושה, ואתם רואים את ההולוגרמה של לרל סילברהנד, The Open Lord. גם הוא שאלה ככה בגלימה לבנה יפה כזאת. של מי? לרל סילברהנד. מה זה? היא אישה גבוהה, תנומה, נראית, הפנים שלה נראות יחסית צעירות, אבל רואים שהיא מבוגרת, יש לה שיער כסוף, אסוף בצמה, ארוכה מאוד, והיא לובשת גלימות לבנות שפעות. יש לי שאלה. אני רואה את הקליט. אם צל
אקסל הולך וגונב לו את הגלימה הזאת, הוא מקבל מזה את הדרגה שהוא צריך כדי להפוך להיות וויזרד וללבוש את הגלימה הזאת בעצמו? לא, הוא כנראה יקבל פרמננט בן מווטר דיפ ואת כולם רוצים אחריו, אם הוא לא ימות בניסיון. רגע, רגע, שאלה נוספת. את יודעת... צל אמור לזהות את הגברת הזאת. צל יודע מזאת. המסדה שלו די משרת את אותו פטרון. באמת? אני לא יודע בדיוק אותו דבר, אבל צל יודע מזאת. פחות כל מי שהיה בווטרדיפ בחודש האחרון יודע מזאת. תגידי, את יודעת גם איפה אפשר למצוא את אותו קוסם שצל וקיירו סיפרו לנו עליו, שהם עשו איתו שטויות בשביל אבן שפתחה כספת או משהו? מה? אותו אחד שמחזיק את הסטאף אוף פאוור, היא לא הייתה שם, יש לה את הסיפורים. סטאף אוף פאוור? מתי היה סטאף אוף פאוור? לא, סטאף אוף פאוור יש לה אותו קוסם עם ה... בהייסט באותו מידה... אני לא מסוגל לזכר, אני לא מסוגל לזכר באשף אחד שמחזיק סטאף אוף פאוור בדרגון הייסט. כן, הוא דרקון, הוא לא אשף. אם אתה מדבר על ה... אבל דרקון לא יכול להיות בתוך העיר. הדרקון הזה כן. כן. דרקונים לא יכולים להיות... ואלף זה לא הדרקון היחיד שבתוך העיר, יש עוד כמה דרקונים בתוך העיר. יש את הדרקון בתוך המים. זה מין שקר כזה, דרקונים לא יכולים להיכנס לעיר. זה מתחת למים, זה לא אותו דבר. יש מיתל עצום שמגן על ווטר דיפ מדרקונים. כן. זה לא אומר שהם לא יכולים לעשות החרבות, לתת אישורים מיוחדים ו... אוקיי. סבבה. טוב, אנחנו נאמר כמה שאנחנו יכולים, יש לנו כמה סידורים קלים לעשות בעיר, ואנחנו נחזור חזרה למטה, אני מאמין שאנחנו כבר מהפעם הבאה שנגיע, נגיע כבר לקומה 8. אתם כרגע סיימתם קומה 8 דרך אגב. מה? הביצה היא קומה 8. זה קומה 9. לא, אנחנו בטוחים שאנחנו נגיע בקרוב לקומה 8. דספשן טרול. לא, זה לא דספשן, זה האמת. רגע, כמה זמן לקח לכם עד עכשיו? אני חושב שזה היה באזור החודש. אף אחד לא ספר את הזמן. כן, אני גם לא ספר את הזמן. אבל אני חושב שזה באזור החודש. זאת אומרת ש... זה עוד איזה חודשיים עד שתסיימו את המבוך, באמת. ואתם רואים ככה, אתם רואים אותה עושה את החשבון בראש? ואם זה כזה לכם, אולי כדאי שתנסו להגביר את הקצב. אמרנו לך מה אנחנו צריכים. כן, שיר אומרת, רגע, את יודעת איך אפשר לצלוע את מונשון? מה? נזכרתי בשם שלו, מונשון, את יודעת איך אפשר לצלוע אותו? איזה מהם? אני לא יודעת. את זה שאתם אמרתם לנו, טיפלנו בו. טוב, אז זה שהיה בן אדם ועשה פצרות לחברים שלי. כן, טיפלנו בו. אוקיי. אבל למיטב ידיעתי הוא... יש עוד כאלו בחוץ. למזלנו הם עסוקים יותר מדי אחד בשני. אוקיי. סבבה. טוב, לא נראה לי שיש לך, אנחנו נשתדל להגביר כמה שאנחנו יכולים, אבל המבוך כתיבו הוא מקום מסובך, ואנחנו רוצים לוודא שהאנשים שלך שהם נכנסים לקומות שאנחנו עוברים בהם לא ימותו. אז היא מסתכלת הצידה לאיזשהו עציץ קטן ומסכן שיושב בפינה של החדר הזה, מסתכלת עליו. כן, יש גם דברים אחרים שקורים. מה בסדר העדיפויות? הכוח שמנקה או היישוב העירוני למעלה? לא הבנתי. מה מידנייט עומד בטלפתיה לקבוצה? מה עדיף? מה יותר חשוב? הכוח המאבטח מאחורינו שמנקה אחרינו או השרידות המבנית של העיר?
שיר עונה בראש, מי שמת עובר במסלול הנשמות ויוצא וימשיך בצורה בטוחה להמשך, אני... זה לא תיאולוגית. נהיה, שתי לסיים. זה לא תיאולוגית, אני רואה את זה קורה. בניינים שהרוסים יותר קשה לבנות מחדש. אוקיי, אז שיר בעד העיר. כן. שנייה, שנייה רגע. אני הבנתי שמה שגורם לרעידות אדמה נמצא למטה במבוך, נכון? כן. אז אם אנחנו נמהר ונרד למטה ונמצא את זה, אז אנחנו נפתור את שתי הבעיות, לא גם את הבעיה של הרעידות, וגם אנחנו נמשיך לנקות את המבוך ונגן בעצם על הכוח שנמצא למטה. השאלה הייתה אם אנחנו משאירים סכנות לכוח המנקה לטפל בהן ומסכנים אותם, או שיורדים יותר ואפשרים להם להתמודד עם דברים שיהיה אני קדע או קורונה, מה יותר חשוב? שניהם. פתאום מרגיש שהמשחק שלי כל כך אקטואלי. אני מצטער, אני פשוט עם השאלה הזאת מנהל אותה יום יום, כי אני במילואים 60 יום כבר. אני מעדיף לא לנהל את השיחה הזאת תוך כדי משחק, זה מספיק מדכא לי את שאר היום. אוקיי, אז השאלה היא העיר או הכוח הצבאי? אני חושב שהעיר יותר חשובה, הרבה יותר אנשים, והכוח הצבאי הוא כוח שמוכן לזה, הוא לא כמו האוכלוסייה כאן של העיר שלו בנועה להתמודד עם בעיות כאלה. מידנייט הופכת ל-humanoid כי אף אחד לא שואל בכל את ה... בלאק סטאפה שלנו. בוא נשאל, כן רגע, שנייה, אני אשאל. בואי נבין רגע, את אומרת לנו למהר, אבל אנחנו גם, כמו שאמרת, אנחנו מנסים לדאוג שהקומות יהיו בטוחות לאנשים שלך. אל תדאגו להם. מה העדיפות? הם יעבדו בכסף שלהם, אל תדאגו להם. אוקיי, מידנייט מסתכלת עליה, מאחורי אברוס, עושה לה אוקיי, ונסתתר מאחורי אברוס, ואז מציצה עוד פעם מאחורי אברוס, וכזה. רגע, אז מידנייט כבר לא מצורת חתול? לא, לא, היא ביומנאיט. אז בלאקס מסתכלת עליה. הלו. ראית עוד יצורים כמוני? מה זה יצורים כמוך? היא הופכת לחתול וחזרה ל... יש לה זנב, יש לה אוזניים של חתול ועיניים של חתול. תדה, כמוני. היא מסתכלת עליך לרגע? ואת רואה שהיא חושבת ושכל הנושא הזה גם קצת מסקרן אותה למרות כל הלחץ והיא ניגשת לאחד המדפים כזה לא כן שולפת אחד הספרים מדפדפת בו קצת שניגשת חזרה לשולחן ואז מדפדפת ואז פשוט מניחה את זה על השולחן ומסובבת ומה שאת רואה שם זה סוג של אם זה רואים שם חתול ועורב וינשוף וארנב ואכבר כל מיני סכמות כאלו של מאיפה לתקוף מאיפה לחבר ואז כזה דיאגרמות כאילו של לאן זה כנראה יוביל ודברים יותר בעוד הציורים של החיות עצמם הם מאוד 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 ריאליסטיים מה שיש למטה הפוטנציאל יותר תיאורטי וקצת יותר אבסטרקטי והיא מסתכלת עלייך אני מבינה נכון? את נהגת לעבוד בשביל מישהו? מידנייט שומרת את אברוס ביניהם, שאם יהיה לחש שצריך להטיל בוויז'ואל אברוס תקוע באמצע, אבל כזה היא מסתכלת כזה, תוך כדי שהיא חצי מטפסת על אברוס, ושהיא על השולחן, כי היא מתחת על השולחן. שיר פשוט מחזיקה מראה כזה לידה. כן, נראה הגיוני. היא אומרת, את לא טבקסיה, הם גדולים יותר, את לא... אני פמיליה, והיא מצביעה על הספר. כן, זה מה שחשבתי. הניסויים האלה תיאורטיים למיטב הדעתי. זה לא נכון. אף פעם לא שמעתי על מישהו שאמת הצליח לעשות את זה. תראי, בתיאוריה הכל תיאורטי. נכון, אבל זה לא תיאוריה. זו מידנייט. מידנייט שולפת. שיפה, היא שולפת סלינג, תמה ברי, בום!
בלאסה מתקרבת יותר ככה, נשענת מעבר לדסק, מסתכלת עלייך ואז ככה בזהירות, כאילו נותן לך את הזמן לעצור אותה אם את רוצה, ככה מנסה לתפוס את הכפיית שלך ולהרים אותה. מידנייט קופצת מהאברוס על השולחן, נעמדת, כי 75 סנטים, אז היא עומדת על השולחן, נושמת ונעמדת כזה, אני לא זזה, אני לא זזה, אני לא זזה. היא מרימה ככה את הכף רגל שלך, מסתכלת, ואז ככה מרימה את האוזן. זה מאוד מעניין. במקרה גם כמה אנשים שמאוד ישמחו לחקור אותך יותר לעומק. היא שולפת באותו רגע שני סיבים איתנו. שנסו! זה לא חייב עכשיו. רואה אינישייטיב. כולם נגד בלקסטאפ. היא לא תוקפת, אבל היא מעבירה שעל גופתה מתה, לידרלי, שנסו. כאילו, אנחנו כן בלר שלה, מצד שני, כולנו פה, והיא לבד. לא, יש לה עוד שניים שם. ויש את הסטף. יש שם את הלורד ואת מי שהדריך אותנו. כן. גם אחרי יום עבודה, she could probably whip your ass. אני שולף את הסטף. מידנייט מסתכלת עליה כזה, הם לא פה, נכון? מי? מי שירצה לבדוק אותי. לא, יש להם כמה, יש מישהו אחר פה במגדל, אבל לרוב ישר העיר, אני מכיר גם מישהו בצ'ולט ועוד כמה מקומות אחרים שהם מאוד מתעניינים בדברים כאלו. איפה הגעת בדיוק? היא מחזירה את הסיניטרים כזה ומסתכלת הדלת שלא יופיע בטעות שם. זה לא סם מיינר אלוז'ן של מידנייט, והוא כאילו נותן את המיינר אילוז'ן לבלקסטף שתמשיך בתור ליצור מיינר אילוז'ן משלה, ואומר לה קחי את זה לחבר'ה שרוצים לחקור והכל. זה מאוד נחמד, אבל צריך בשביל זה את המדגם האמיתי. מאיפה הגעת? יש מגדל קוסמים בסקומה השבע משבע שבע, קומה שבע. יש מגדל קוסמים שהיה ארכיון של תיעוד ושמירת השמות של הקוסמים שחיים באזור. זה לא היה סתם ארכיון, זה היה טירה של מדגות, שבשבילו עבדת פחות או יותר, והוא עשה את זה כסוג של תחביב מוזר. הוא לא עשה את זה כתחביב מוזר, הוא למד את המטרות שלו. הוא עשה מחקר אנתרופולוגי של איזה קוסמים טמבלים מטיידים ועוברים ממקום למקום. השאלה אם את אומרת לה את השם הזה. היא אומרת לה את זה, כן. היא יותר נותנת את הדגש על הארכיון, ואז מנסה להביא את כל התשומת לב לארכיון ולא מאליה. השאלה אם היא אומרת את השם. כן. אז ברגע שהיא אומרת את השם, התגובה של בלקסטאפ היא Oh, that rat bastard. לשם הוא נעלם. מי נעלם? הוא מסתכל, הוא לא רט. אני די בטוחה, הוא לא רד, אני יודעת מאופן אישי מה זה רד, הוא לא רד. גם ראינו שהוא לא שם, זה בסדר. הוא אחראי, למיטב ידיעתנו, הוא אחראי להיעלמות של כמה מהשפים החזקים ביותר ביבשת. הוא בדרך כלל מופיע, הוא השף נחשב בפני עצמו, הוא מופיע, מזמין אנשים לטירה שלו, ולא שומעים מהם יותר. אז את יודעת מה קורה להם? קודות, קר... מה? מה? קודות, קר... מסיבה, ויולה, כלי נגינה למיני... 23, אני מנסה לגנוב לקיירו את הפיצה שלו. אני באתי כזה מידנייט מידנייט הייתה באיזה הזדמנות שהוא הביא במאה השנה האחרונות? סביר לך שמה שמידנייט ראתה זה לא קורה לעתים קרובות, זה קורה כל כמה חודשים או כל איזה שנה או קצת, שהוא, זה די סוג של תחביב אכזרי בשבילו. מה קרה למצלמה של אלון? הכיסא הסתובב.
שהוא באיזשהו שלב, הוא תמיד עוסק במחקר שלו, הוא מתעניין, זה סוג של זה סוג של דבר שהוא מחזיק בחדר האחורי ולא נוהג לספר לאנשים, והוא מכין את הטירה גם מבחינתך זה לנקות ולסדר ולוודא שהכל מוכן לארח אורחים, אבל גם הוא מארגן דברים במשרד שלו, הוא מארגן את הארכיון, הוא אוסף כל מיני דברים, ואז הוא נעלם לכמה חודשים, חוזר עם חבר חדש שמגיע, שמתארח לזה כמה ימים, ואז הוא נעלם ולא יודעים אותו יותר. את יודעת שבאיזשהו שלב מישהו מגיע, אחרי כמה ימים הוא כבר לא נמצא, וזהו. מי נהיית עומד? את מכירה ייצור שנקרא ארפד? לא אישית, אבל מכירה את הרעיון? אז תחשבי כזה, אבל שחי על הקוסמים. כן, זה מה שחשבתי. היא מסתכלת רגע בצד השולחן ואוספת כמה ניירות. אוקיי, קומה 3. היא כאן מלמדת לעצמה. קומה 3, טופלה, סקלפורט, פחות הרבה שליטה, זה נתר עדיין עושה בעיות. קומה 7. באמת רוצה לשלוח אותנו על זה נתר? לא אומר שם דבר כזה. זה נתר עדיין עושה בעיות. אוי, תקור אותו ויחזור, 10 דקות גג. היא אמרה, זה נתר עדיין עושה בעיות. בקצב הנוכחי נראה לי שנגיע, שהכוח המאסף הגיע לקומה 7, זה שבועיים או שלושה, אז נשמח אם תהיו שם למקרה ומדגות נמצא שם. אמרנו את זה להם, תדעי גם את, יש שם ענקים נחמדים, תדברו איתם כמו שצריך, והמנהיגה שלהם לא אוהבת אנשים קטנים שהם לא ענקים. כן, קיבלנו את הדיווח הזה. והחבר'ה פה גנבו לי את כל הספרים משם, אז אני יודע לשאול אותם. את לא יודעת את זה. לא יודעת את זה. לא יודעת את זה. לא, את לא יודעת את זה. אוקיי, אז תשכח מזה. כן, אתה נראה לך נגנור מולך. כן. את חושבת שהחזרנו אותו למקום. מתי אתם חוזרים למטה? ככל הנראה מחר אם נוכל, אבל אנחנו צריכים לברר כמה זמן ייקח לנו לטפל בסידורים, אבל אל תדאגי. אוקיי, אני מסתכל על צל, אני אדאג לחפש את מה שאתה רוצה, ואז היא מעבירה את המבט שלה למאמפר שהוא יושב בפינה על איזשהו ספסל קטן, והוא לרגע מרים את העיניים, מה? והוא שולף איזשהו פנקס וכותב לעצמו, כן, בסדר. אוקיי, תזכיר לי פעם בשביל לפני שאנחנו יורדים למטה. אני אתקן את המשפט שלי, יש ארכיון שלם שאפשר לבוא ולקחת שם שנוכל להבטיח את שער המבוך ולהגיע לשם, זה מה שנעשה. הענקים עולים מסת בעיות, אנחנו נצטרך נגושייט את זה. כן, הם מאוד נחמדים, והבחור בכניסה הראשון יש לו שני דובים חמודים עם ילדים, אל תפגעו בהם. אני אשמח בכל מכן תוכלו לעדכן אותי יותר לעתים קרובות מה קורה ואיך אתם מתקדמים. תקשיבי, אני פשוט, אני אעשה את המורדות ידיים, קצת עזרת אנהנסביליטי, ואנחנו נסתדר איתם. אני יכולה לקחת בספר? פשוט אם אתם נתקלים, נשמח לעזרתכם בקומה 7, כשנגיע לשם, אם אנחנו נגיע לשם ומדגוס עדיין שם, זאת תהיה בעיה מאוד גדולה. למה? לוחצים? נכון, יש כפתור שכולם אמרו לי שזה מלכודת ואסור ללחוץ. אוקיי. אני יכולה לקחת את הספר והיא מצביעה לספר של ה... לא, זה הספר פרטי שלי, אבל אני אדאג להתיק לך את החלקים החשובים. היא מסתכלת על הנום. מינה, היא מסתכלת על הנום. תשמת את זה, נכון? כן. Good job, little gnome, good job. טוב, אני יודע שכאילו, קיירו אמר לנו שיש לו תוכניות לעיר, או שכאילו... כן, קיירו אמר שיש לו תוכניות חשובות. עכשיו בכל זאת, את ארוחת הערב, מבחינת הזמן בעיר, אז לבחירתכם אתם רוצים לעשות משהו לתוך הלילה, או ללכת לנוח, או משהו אחר. משהו כמו שבע בערב? משהו כמו שבע בערב.
מי ידע את הפנטול, קופצת מהשולחן למטה, עושה לאנשים כזה, ניו, מרימה זונה, ומתחילה לצאת מהחדר. צל רוצה, צל רוצה ללכת עם שיר לארינה. אבל צל, לפני שאנחנו עורכים, אני צריכה ללכת עם קרב עם אברוס, לעשות שיחה חשובה עם החברים שלי שהביאו אותי לפה. הלאה. זה מהיר. זה מהיר. הורים שמביאים אותך לפה? לא, לא, זה קבוצה של קוסמים שפתחו שער. אני בינתיים מתחיל לברר איפה באזור יש מקדש של הפואר. תשאל את סקרול, הוא בלבל את המוח במשך 4 שעות בפעם האחרונה שהיינו פה על המקדשים בעיר. אוקיי, בוא נתחיל לפחות לפי הרשימה שאני רואה ברול 20. מה צל עושה במשך הלילה? מה צל רוצה לעשות לתוך הלילה? קודם כל הוא ילווה את שיר לאן שהיא רצתה, הוא יעשה איזה דייט לילי קצר עם יקירתו שכועסת עליו, והוא הוא רוצה למצוא קרב אגרוף. Bare knuckle fist fight. אוקיי. מה שיר עושה? לאן היא הולכת? שיר רוצה ללכת לקוסמים יחד עם אברוס וצל, כדי להביא להם לשמש בתור חוקרים בתשלום לספרים שלהם, כי הם יודעים מה קורה, ויודעת שהם ישמרו צוד. אתה מדבר על מהסיפור רגע שלה שאיך הגיע למימד הזה. כן, כן, אותם קוסמים שאמרת שתתייחס אליהם בתור סייג'. אוקיי, אז בשביל הקונסיסטנסי והפוסטריטי, תסביר איך שיר הגיע מאיפה שהייתה לאיפה שהיא עכשיו. אוקיי, שיר בעיקרון נולדה במישור הזה, היא פרסה כנפיים במשחק ילדים והמשפחה שלה ברחה מהכפר. הם נתפסו על ידי שולדים, נמכרו כעבדים לשדרקאי, היא סיימה במישור הצללים, ומשם אחרי שהיא נהייתה צ'מפיון בקולוסיאום שם, היא נשלחה למשימה במישור הזה עם קבוצה של קוסמים שפתחו את השער בשביל עבודות אחרות של מלכת הצללים במישור. מלכת האורבים, לא את... האורבים, אני יודע, אני מתבלבל במילים, זה אלם שלא יודע לדבר. אז מישהו, אז אם פתחו לך את השער כניסה לפה, מישהו עבר איתך? כן, יש כמה קוסים שאמורים להחזיר את הציוד שהיא מביאה חזרה. אז בערך שניים שלושה כוח מקדים. אני מדמיין לעצמי שהם כנראה התמקמו באיזשהו בית שכנראה היה נטוש ברובע הדרומי. והם שם, תראו עצמכם איך נראה באמת בניין נטוש שבו אנשים עושים סטייקאוט. זאת אומרת, יש שקי שינה בצד, בעיקר שולחנות מאולתרים, דברים תלויים בצורה אקראית על קירות חצי מתפרקים. אז מה צל עושה? מה שיר עושה? אני הולכת, אומרת, קוסים, אני צריכה שתעשו את העבודה. עבודה קטנה בשבילי שתעזור למשימה, ותחפשו כמה דברים, פריטי מידע נוספים על הדרך. זה שמתעסק עם כמה דברים על הקיר, שכנראה גם מחבר חוטים אחד לשני, מספיק מסתכל עלייך ומסיק למשך לעסוק בענייניו, ואחד מהם ניגש ככה לשולחן המאולתר לידך. כן, מה צריך לעשות? אוקיי, אני וחבריי צריכים לעבור דרך כמות מאוד מאוד גדולה של ספרים בשביל חיפוש אחרי פרטים מסוימים. אני מניח ששיר ככה מדברת וצל נוכחות גבוהה וקהה לידה, והוא מסתכל עליו, אפשר לדבר ליד? כן, בטח, זה בסדר, הם יודעים לשמור סוד. אוקיי. גם בדיוק כמוכן. בגלל זה הבאתי אותם לכאן ולא הלכתי לבד. מה צריכה? אברוס, אני צריכה כמובן לחפש פרטים בספרים האלה בנוגע לחרב, רמזים. אברוס יש לנו דברים אחרים לחפש, וצל גם מחפש רמזים נוספים. אז אברוס גם בא. היא מצביעה ל... כן, אמרתי, אברוס צל וזה. האם את מראה להם פיגיון? תראו, גם שדרקאי קוסם. מה זה? האם את מראה להם פיגיון? זאת אומרת, כן, על הדרך יש לי את זה. ברגע שאת מוציאה אותו ומניחה אותו לשולחן, את כבר מתחילה להרגיש יותר גרוע, כאילו זה לא בסדר, הוא צריך להיות ביד שלך, או בנדן, או צמוד לגוף שלך, או איכשהו אצלך.
וזה דורש... ואני חייב אצלה. זה דורש מאמץ להניח אותו ובאמת לעזוב אותו. היא לא עוזבת, היא מניחה עליו אצבע, היא זדורש שמידה ממש. את זה, האצבע נוגעת. איפה הפגיון שלי, אני אדגים לך. אני לא מוצא אותו. תדמיין. Where is my knife? הנה, היא מניחה אותו על השולחן, אני אדס את המצלמה. אצבע. אז הוא מסתכל על הסכין, מסתכל עלייך. את מרגישה בסדר? אם אני, כן, כל עוד אני לא עוזב את אותו. הוא מסתכל עליו מקרוב, והוא ככה מנסה לסובב אותו קצת, ולהפוך אותו, ובזהירות שעדיין תוכלי לגעת בו, והוא מסתכל עליו, הוא בבירור לא מרגיש את מה שאני מרגישה כלפיו, אבל הוא מסתכל עליו, ואז ניגש לאיזה רמת ניירות, מעביר אותו קצת, מסתכל על כמה דברים, כן? יכול להיות שזה מה שאנחנו מחפשים, אבל זה אמור להיות הרבה יותר גדול. לא, זה לא עשוי משמש. זה... הוא מציד אחד הניירות ומראה לך אותם, ויש שם ציור של גרייט סורד זוהרת, כל מיני סמלים עליה ומש עיצוב מאוד מורכב, ואת רואה, מסתכלת על הסכין, מסתכלת על החרב הזאת, זה נראה כאילו הוא האח הקטן שלה, twice removed או משהו כזה. My name is cousin dogs. כן, יש שם איזשהו, אפשר אם מסתכלים ומתאמצים, אפשר לראות איזשהו lineage, אבל זה לא אותו הדבר. אולי הם חברים, אולי הם יתקרו אחד לשני אם נתקרב. אני לא יודע, איפה מצאת את זה? אצל סלט. סלט? סלט, כן, הם כאלה גושים כאלה גדולים עם... שמתירים סלמים. סלד. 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 למה יש לו את הדבר הזה? אני לא בטוח... הוא לא ידע מה זה. לא בטוח לגמרי מה זה. צל אומר להם, בדרך כלל, אם אתם רוצים שמשהו יצמח, צריך להאכיל אותו או להשקוט אותו, ניסיתם לתת לסכין הזה מים? הוא מסתכל עליך כאילו אתה אידיוט מושלם? לא, אבל כשהרגתי את נגה הוא עשה פיצוץ קטן של אש. הוא צריך להשקוט אותו דודה. זה פרט חשוב, אבל הוא מסתכל ככה על צל כאילו אידיוט מושלם, ואז ככה, לנסות לא לזוז יותר מדי, וככה ניגש למטה, מתחת לשולחן, מראים משהו, ואז אתם רואים שזה במיים, וכזה... אבל שום דבר לא קורה. צל? דם, צריך לנסות דם. לא, דם. כן, צל. הם כוסים שם הלכת העורבים, הם יודעים לשמור סוד, בגלל זה גם הבאתי אותך לכאן, כדי שגם את מה שאתה רוצה לא לגלות לי ולחפש בספרים, הם גם יפו לעזור למצוא. אז הוא מסתכל עלייך ושואל, לקחת את זה מסלד, ואז תקעת את זה בנגה וזה התלקח? לא, כשהרגתי עם זה נגה, כשדקרתי את זה לא קרה כלום, רק שהיא מתה. ולא עשית שום דבר אחר? כאילו... סתם, קיללתי את הנשמה שלה שתמשיך בדרך, כאילו, שקיללתי את הנשמה שלה לצאת החוצה למלכה. עם האקסטר קרס שלה, ככה זה... כן. אני לא נמצא שם, נכון? לא, זה שיר, צל ואברוס. אז אני מסתכל עלייך. פעם הבאה שאת חושבת על לדקור מישהו, נעשי את זה בדיוק באותה דרך, תגידי לי מה קורה. בסדר, אבל אני לא אפשר לזה בקרב רציני. נגה, לאיזה התנהלות היית מייחס לה? אתה מייחס לקיוטיות, סדר, לא זה ולא זה? נגות. לא עצמם מתעסק יותר מדי עם נגות, כמה שהבנתי עם מפלצות שתלתניות, לא? הגדרה. החרב שאתם מחפשים, אם הייתה לה אישיות, בואו נדמיין לרגע שהחרב יכולה להיות אישיות. מה האישיות הזאת הייתה רוצה?
למען האמת, אין לנו יותר מושג, אנחנו עוברים פה עם שברי מידע וככה, מראה את האוספי ניירות, אגדות ומחקרים עתיקים, ואנחנו עובדים מהנחות בעיקר. מה שאמרה לי הכהנת זה שזה ארס וחורבן ושריפה של המתים. זה ככה אגדות מספרות. זה כל המידע. פשוט הידע שזה נמצא פה בממד שלכם, ובתוך המבוך המוזר הזה, זה משהו שגילינו השערה שגילינו לאחרונה. שירי לא היחידה שמחפש את הדבר הזה, זה פשוט האופציה החדשה שבאנו לחקור. האם יש קסם שיכול להגיד לנו מה ההיסטוריה של חפץ מסוים? כן, יש. כן, יש. Legend lore. בדיוק מה שאומר. Let's do that. You need clerics for that. And we don't have... Bardim. Legend lore. זה... כאילו רק היינו בעיר שיש בה מלא כאלה. זה wizard, cleric או bard. באיזה דרגה? 5. לפחות... מישהו לפחות בדרגה 9. אוקיי, יש לנו את סקול. יש לנו את אברוס אם קונים לו מגילה. או אותי אם אתם קונים לי מגילה. כן, אז בכל מקרה אנחנו צריכים שתחפשו את הפרטים של החפץ בספרים. אברוס, צל, כמו שאמרתי לך, אם אתה לא רוצה שאני אשמע, אני יכול לצאת רגע, הם שומרי סוד, אתה יכול לסמוך עליהם הרבה יותר ממני בשביל לחפש דברים שקשורים אליך. אני אומר להם, אני מחפש מאוד ספציפית כל אזכור או רמז או הכוונה לקסמים חזקים מאוד. קרי, מה כוונה חזקים מאוד? מה שמיסטרה לא הייתה אוהבת לשמוע. מה? מה זאת אומרת מיסטרה לא אוהבת לשמוע? קסמים שהם מעבר לעוצמה מסוימת? איזו? כל קסם שהוא מעבר לדרגה מסוימת? הוא מסתכל על שיר, הדבר שלך יכול להיות יותר סתום או שהוא יכול לדבר ישיר? הוא יכול לדבר ישיר, הוא די חכם, פשוט לא יודע, הוא לא יודע שאפשר לסמוך עליך כמו שאני יודעת. Out with it. Don't do it. יש לך את השם שלו? וקנה, בגלל זה שוכחים. יאללה, זה עוד שנייה. וקנה. He must not be named. וולדמורט? אני בטוח שזה לא מולדמורט. איון וולקס סל ויריס. איינם. וריון, כן, וריון. A.K.A. The Skull King. אוקיי. ברגע שאתה אומר את השם הזה, אתה רואה שאתה מרגיש, זה מרגיש כאילו הטמפרטורה בחדר ירדה באיזה מעלה, וכשאתה מסתכל מסביב אתה רואה שגם השניים האחרים מסתכלים לכיוונכם, במבט של, למה אתה אומר את השם הזה? והבחור שלפניכם מסתכל עליו, למה אתה מזכיר אותו? הוא ישמע, ואין לו אף. יש לו שיחה בין קוסמים ששניהם שדר קייקס. כן, זהו, זה בדיוק זה. תראה, אני לא אתחיל לפרט לך העבר וזה, אבל אני פשוט רוצה למצוא... אתה רואה במבט שלו, הוא מכיר את כל הסיפורים, או לפחות את השמועות והאגדות, זה משהו, מבחינת השדרקאים, מבחינת תושבי המישור הזה, הוא הבוגימן, תכלס. כן. אוקיי, אז אנחנו רוצים לדעת all lore that you know about him in order to find and kill the boogeyman. We want to kill the boogeyman.
למיטב ידיעתי הוא ליץ'. איך הורגים ליץ'? Well, it's a little more complicated than normal, but it can be done. כן. בדרך כלל זה שמות צריכות להמשיך. הם לא ממשיכים. לא, זה מה שהוא עשה. הוא הרג הרבה אנשים בשביל זה. כן. מכריחים אותו להמשיך. זה לא התחום המומחיות שלי, אני חייב להודות. זה בסדר, אנחנו, תראה, אתה רק צריך לעבור על הספרים ולרשום אם אתה רואה משהו על המידע או על קסמים שיכולים לעזור לטפל בליצ'ים וכאלה. ואם אתה מוצא עד של ליצ'ים, אז בכלל מצוין. אבל... אני יכול לבדוק מה יש לי, אבל זה לא משהו שהתכוננו לגביו. אני מזכיר על שיר רמבט של... אני אומר לו, you're going way off scope, way off mission. אני אומר לו, one last thing. הקסם הכי חזק שאני יכול לחשוב עליו, שהוא כזה, נגדיר את זה מותר להטיל, זה משהו שנקרא wish. אם אתה נתקל בקסם, שלרגע אתה חושב שהוא אולי יותר חזק, זה סוג הקסם שאני מחפש לדעת עליו. הוא קצת מגחך, ואתה רואה שגם האחרים כשהקשיבו ככה קצת מגחכים וכל כזה, איזה משהו יותר חזק ממשלה. זה משעשע כששאדר כששרתים את מלכת האורבים, כי היא יכולה יותר. היא אלה. לא, זה היה סיפור גם שהיא הלכה לילה, היא הייתה כל כך חזקה שהקדמו אותה. לא, היא עשתה את זה בעצמה. כן, זה העניין, כאילו, הם בסיפורים אומרים לה, ובכן, אם אתם בכל זאת נתקלים, אז זה. סבבה, אם אני אמצא על משהו יותר חזק ממשלה, אני אביא לך אותו יחד עם הדמוגורגון והאוגים של פרייט נייט, בטח. אבל לצורך העניין, אם אתה מוצא כל אזכור לספר שמלמד אותך איך להפוך להיות ליץ', same concept. הוא גם ככה מסתכל עליך, what did you say? Yes, I don't want anybody to turn. אין ספרים כאלו, זה לא משהו שאנשים שומרים. מה? אין ספרים כאלו, זה לא משהו שאנשים שומרים. ליצ'ים בדרך כלל עובדים קשה והורגים הרבה בשביל להשיג את זה, וזה לא משהו שמישהו מטורבת ירצה לעשות. למה אתה חושב שאתה לא מצליח למצוא את האזכורים האלה בכל פינה איך להפוך להיות ליץ'? יש מי שהולך מחפש ומשמיד את זה. אז אם אתה כן מוצא, תפנה את האנשים שמשמידים את האזכורים אל המקום הזה. קיצר, תפנה אליי. אוקיי. טוב, אז השאלה היא, היא אומרת זה בראש שלכם, אנחנו רוצים שהם להביא להם מקום לעבוד ליד האחוזה איפה שהספרים, להביא את הספרים אליהם, שואלת שניכם בראש, האחרים גם שומעים אבל כנראה לא מבינים. יש לי את הספרים כאילו בתיק. אתה שומע ממידנייט, איזה ספרים? לא משנה מידנייט. קנינו ספרים ממידנייט, אל תדאגי, קנינו ספרים בשוק. אני שולף את הספרים של הקוסמים. בבקשה חבר'ה, זה הרבה, אני יודעת, זה הרבה ספרים, אתם הרבה קוסמים, אז אתם תצליחו, אני מאמין בכם. מה שאתה פורק זה ערימה סדר גודל של 2 מטר על 2 מטר שטח, אם זה מטר בגובה של מסמכים, ומסתכל על זה. מה אנחנו אומרים לעשות עם זה? לחפש את מה שדיברנו, את האזכורים, על מה שאני מחפשת, על איך לחסד את הליץ' ועל הצלים החזקים מדי. מה זה ומאיפה זה הגיע? איך קוראים, איך מידי אתם רואה שקוראים לבחור שזה היה המגדל שלו? מרדוק. מדגוף. מגדל של איזה קוסם, מה זה משנה?
זה הגיע. זה מי ש... זה רק קוסם שמוצא קוסמים אחרים והורג אותם. שיר שואלת כזה, מי די, איך קראו לקוסם שאמר שזה היה המגדל שלו? שלי קוראים לו מדגוס. תודה, והיא אומרת מדגוס. זה השם שלו בקום. אני רק מזכירה לכם שאדון שלי הוא הולך ומוצא קוסמים והורג אותם, אז אם... אם מישהו מתעסק עם הציוד שלו, כי הצעתם ודיברנו על זה קודם, כנראה הוא לא יאהב את זה, אז לא הייתי נותנת את הציוד לקוסמים אחרים. אתה רואה אותו מרים תיק אחד כזה ופותח אותו. כן, שיר אומר את זה של מדגו. זה היסטוריה של קוסמים? של השפים? כן, זה של מדגו. זה מידה שלו. אוקיי, זה נשמע מעניין, אנחנו נעבור על זה. נהדר, אתם עושים מטרה חשובה מאוד. כן. תראו את שלושת הנושאים שדיברנו עליהם. כן, וישלחו אותנו במיוחד בשביל זה. טוב. תודה חברים. מה קיירו עושה בזמן הזה? קיירו מברר קודם כל אם יש מקדש של פואר בעיר, כי הוא... קרא עליו לספר שלו משהו רקמה, היה גם חלק שמסכם את האלה, והוא בדיוק עכשיו נזכר שאולי כדאי לו לנסות להתקדם בכיוון הזה. אז הוא עושה לבר קודם כל האם יש מקדש. איפה אתה עושה זה ואיך? קודם כל באחוזה אני שואל את סקרול, כי סקרול הוא למעשה קלריק, אז אני מתאר לעצמי שהוא יודע איזה מקדשים יש כאן בעיר, כי הוא היה כאן בטח בדור הזה. קרול יכול להפנות אותך למקדש של, של לתנדר, של המנטור, של קלמבור, של כל העלים הטובים והגדולים, והור הוא לא אחד מהם. קרול הוא ניוטרל גוד, אז כל מי שהוא ניוטרל גוד, הוא יכול. כן, אבל סקרול מניח בתור, בתור פלריק שהוא חובב מידע ולמידה, ידע על המקדשים העיקריים בעיר. אוקיי, אז הוא לא יודע על המקדש הזה. הוא ידע גם שזה שהור סוג של אל נקמה, וזה משהו שהצד הטוב של הספקטרום usually frowns upon. הבנתי, אוקיי, אז אני עושה דרכי לאזור מאוד מאוד מוכר לי, לאזור של כל ה... אתה יודע, של השכונות העניות כאן בעצם בעיר. ומה אתה עושה שם? סלאמס מה שנקרא, ואז שם אני מתחיל לנסות ולברר מידי בשביל שם מכיר. גלגל אינבסטיגיישן, אתה יכול עם קריזמה. אתה מכיר את אור? אחי, אתה מכיר את אור? Do you spice? Do you venge? ממש. גנג'ה? כמו שאומרים לך במדינות בהודו ונפאל כזה? ממש. רגע, זה investigation עם קריזמה. עם קריזמה. אוקיי, אז אני פשוט נמצא לי את הפלוס תוסף שלי. רגע. 1-20 פלוס 4. כל שאתה גגל קריזמה עם ככה. כן, טוב לא קרה. 11. אני חושב ש... תגלגל 1 כפה 4. אוקיי. 1 כפה 4. תוריד שני ג'יפי. אוקיי. אתה מחטא, אתה שואל, אנשים... יש כאלה שאומרים לך שהם לא יודעים. אחד אומר לך שבאמת אם תיתן לו כמה מטבעות הוא יפנה אותך לכיוון, ואז אתה נותן לו והוא מפנה אותך, ואתה הולך איזה כמה סמטאות שאתה מבין שעבדו עליך. ואתה מבלה ככה איזה שעתיים לתוך הלילה כשאתה מבין שאתה לא מתקדם לשום מקום, ואז אתה יוצא לאיזשהו רחוב ראשי ולוקח כרכרה חזרה הביתה, וכשהמצלמה נשארת בפריים אחרי שהכרכרה יוצאת ממנו, ואנחנו רואים מישהו בגלימה כהה פשוט נכנס לפריים מאחורי המצלמה, נשען על קצה של בניין,
ואז הוא מתוך הגלימה שלו שולף פלטה מתחתית כלשהי, פשוט נראה כמו איזשהו דף שעשוי מאיזושהי מתכת לא בדיוק מבריקה, והוא מוציא איזה משהו שנראה כמו עט, רק קטן וחד, ואז הוא כותב על הדבר הזה כמה דברים, ואפשר לראות חריצים מופיעים איפה שהוא עובר, והוא באמת חורט עם הדבר הזה על, על המתכת, ואז הוא מחזיר את הכל פנימה, ולוקח חוף צדדי. אני לא ראיתי את הבן אדם הזה. הבנתי. אגב, רק משהו קטן ששכחתי, קיירו באותו יום ביקש אם הוא יכול את הפורטבול הול. הבאתם לו אותו, אני מניח? אחרי הפגישה עם בלקסטאף. לא, כאילו לפני זה, כי במהלך החיפוש הזה, כן, מעולה, אז כל החיפוש... מה? סליחה? אמרתי, אחרי בלקסטאף פשוט. כן, כן, אחרי הבלקסטאף. אז בכל מקרה, כשעשיתי את כל החיפושים, שמתי את המטה שלי בתוך הפורטבול הול. Just in case. אוקיי. אוקיי, בכל מקרה, סבב. מה מין את עושה? מידנייט, תכלס הולך לישון. חתול והיא הולך לישון. אז מידנייט מגיעה ראשונה לפונדק? היא רואה אם יש נזקים לפונדק מרעידות אדמה. זהו, לפאב. היא מגיעה לפאב, באמת, כבר כשיורדת מהקרקרה ומסתכלת, זה באמת נראה כאילו הקומה הראשונה של המגדל הצדדי, פשוט חצי ממנה is gone, וגם חצי מהקומה השנייה, וזה נראה כאילו מישהו באמת תלה וילון במעבר בין המגדל, פחות או יותר בדלת, בין המגדל לפאב עצמו ובין המגדל לקומה השנייה, וכשנכנסת פנימה אז היא רואה שהכל, נבדק נראה חוץ מזה בסדר, יש את הקריש הגדול לקיר ואת הציור וכיסאות ערומים על שולחנות ואני חושב שהגובלין ישן במטבח. לא, הוא ישן במרתף. היא באה בועדת בגובלין, הוא אומר, ארוחת צהריים, קדימה. מה? אבל ערב, לילה, הולכים לישון, די. הוא ככה מתאפס, נתאפך. צריך לדבר עם צלב. יוסלס. אני אגיד לצל שאתה יוסלס. הוא יודע זה כבר. ואז היא הולכת לישון. מה, זה לא אינטימידיישן? מידנייט? אינטימידיישן? מיני? אני אגיד לצלת יוסלס. מגניב. בלילה ערן כאילו שיר גם הולכת תרצה לארנה לעזור, מציגה לב, תראו אני צ'מפיון, אני מחפש לחבר שלי קרב בר פיסט. כשאת באה למה שנקרא Field of Triumph, זה האצטדיון הגדול, הוא סגור, הוא מוחשך, אולי באמת יש איזה שאפילו ענן אבק שעדיין מרחף ליד איזה, באיזשהי רחוב ליד מבניין שקרס, וכשאת מגיעה לשם פשוט הכל סגור. סורי צל, נראה לי שביטלו לבינתיים, אבל אולי אצלנו בפונדק אנחנו נוכל להתחיל את התחרות. זה לא נראה כאילו, כאילו סגור לצמיתות, זה פשוט מאוחר. וזה מקום שפועל במהלך היום. אין להם קרבות לילה, איזה מקום זה. מחר צא, נפל. שינה אני מניח כולם. כן. בערב היא אומרת, אז קיירו, ספר לי על הילדות שלך. אם אתה מתעניינת... Tell me about the waters of your world, אוצול. שיר, ממתי אכפת לך מה קרה לי בדיוק? מה זאת אומרת, אנחנו חברים.
אנחנו מתיידים ביחד, אנחנו צריכים להכיר טוב יותר כדי לדעת לסמוך אחד על השני. בפעם האחרונה שנלחמנו ביחד, אני זוכר שנכנסתי לחשיכה שלך ואת ברחת והשארת אותי שהתווכחו בי קשתים דרורס, אז איך אפשר בדיוק לסמוך עליך? תגידי לי שיר. כולם עושים טעויות, קיירו. What did I miss? אם זה באמת מעניין אותך, אני הייתי אציל והיה לי הרבה מאוד זהב, ופשוט כרגע איבדתי את הזהב בגלל כל מיני פרטים טכניים, אבל אני הולך להחזיר את כל הזהב שלי. אני מניח שאני אגלגל זה דיספשן. אני מגלגל דיספשן. רק זה, בואו נגלגל את האינסייט. אני רק רוצה לומר שטכניקלי, עם כמות הכסף שיש לנו, אוקיי? איך? עם כמות הכסף שיש לנו, אנחנו יכולים לחיות כמו אצילים, כאילו, מאוד מאוד עשירים. לא הייתי קונה את מה שקיירו אומר כרגע. נראה לי שהוא החזיר כבר את הזהב שלו כביכול. כן, וזה גם אחד טבעי. קיירו! תקשיב, נחשתין, בי בק, אנחנו חברים כאן, אני לא הייתי משקרת לך אם היית שואל אותי דבר כזה. אני יכולה לספר לך על הילדות שלי, זה לא תמיד שמח, אבל עדיין הייתי מספרת לך את האמת. את רוצה, את בטוחה שאת רוצה לדעת, בטוחה שאת רוצה לשמוע על זה, שיר? בטח. Oh, the horrors I've seen. Then the people I killed, the stuff I had to do to survive. זה לא הקטע הזה של אני יושב בפינה ויש כאב שאף אחד באמת לא רוצה להאמין. הדבר שאמרת זה חלק מסיפור רקד של שיר. The stuff I've seen, the people I see. ממש. טוב. ספר לי, כן, גם אם זה רע אני אשמע ואקשיב, אני רוצה להבין יותר איך אתה חושב. אז אני אגיד מטרה במחלקת רווחה שיעזרו לך. טוב, אז בוא, אז מאיפה אני מתחיל? אולי אני אתחיל מהבית יתומים שאני גדלתי בו. טיפלינג אחד שכולם מפחדים ובזים לו בו זמנית. ו... הוא היה לך בית? לא, לא. בית לא היה לי שום דבר. אני לא הכרתי אף פעם את ההורים שלי, אני לא הכרתי. אני הכרתי את הדברים האלה, את הפרחחים האלה, שהייתי צריך לסבול אותם במשך 13 שנה. הייתי צריך לסבול אותם עד שבסופו של דבר אני פשוט לקחתי את כמה דברים היחידים שנשארו לי שם ופשוט אני עזבתי. הייתי צריך לחיות בתוך העיר במשך כמה שנים עד שבסופו של דבר אני הצלחתי לרתום מעט כוח קסם בשביל קצת לשפר את המעמד שלי, אבל אני מעולם לא בעצם, קצת קשה לדבר על זה, אני לא כל כך מדבר על הדברים האלה, זה דברים שיותר אני מעדיף לשאיר אותם בעבר, ופשוט לתת לזה כוח להמשיך ולהתחזק ולהיות מי שאני כרה רוצה להיות. אבל בואי נגיד שאת לא היחידה שהייתה צריכה לעבור הרבה מאוד דברים לא קלים בילדות של הכשיר. ידע אני רוצה ללמוד ולדעת. לא, אם היה לך חיבוק אחרי שאתה מספר על הקושי, אל תדאג. זה בסדר, זה לא בית יתומים, פה יש לך חברים. כן, כמובן, חברים. בהחלט, אני הייתי אומר שאנחנו שותפים, אנחנו מגינים אחד לשני, אנחנו עוזרים אחד לשני, לפחות לפעמים, אנחנו לא אויבים, אז זה יאוד. אני, זה פשוט, שיר, זה לא שמאוד קל לי לבטוח באנשים, וזה לא שאת הפכת את זה להרבה יותר קל. אבל בואי נגיד שאני לא סובל אתכם כל כך כמו הרבה מאוד אנשים אחרים, שזה
משהו לא רע. רק כדי לדעת אם שיר מצליחה להבין את הניסוח הזה, אני מגלגל לאינסייט. אני אקח את ה-10. I don't know if you slightly more than other people. זה... טוב. אנחנו נצטרך לעבוד על זה. כן. אבל זה בסדר בינתיים. מה עשית היום? אני... הסתובבתי בעיר. היום זה היה בערך שעתיים. כן, נכון, זה שעתיים, אבל עדיין. כן, הסתובבתי קצת בעיר, חשבתי. All by myself. בכל מקרה, מחר אני הולכת לחפש משהו שאני ואברוס דיברנו עליו. אתה יכול להצטרף אם אתה רוצה. ואם אתה מחפש משהו בעצמך, אתה יכול גם לבקש עזרה. מה מחפשת? זה טיליון כזה, מגניב, שאתה יכול לשתות איתו רעל. ולא להיות מועל. הבנתי. טיליון נגד רעל. כמה את מכירה את העיר הזאת, שיר? אני הלכתי בה, אם אני סופר את הזמן שהייתי בה, לפחות שבועיים. ואני יודעת איך לשאול את הדרך, את הדרך, את הדרך להגיע אם אני נעלמת בדרך. אז אל תיפגע אבל הוא. אולי אני אתייעץ עם אברוס, אולי הוא ידע קצת יותר. אברוס תמיד יודע יותר, בסדר. בסדר גמור, בכל מקרה אני חושב שזה בהחלט היה הרבה שיחה ליום אחד, שיהיה לך ערב טוב שיר. ערב טוב. וקיירו חוזר לחדר שלך ולך לישון. עוד מישהו? כן, שני דברים. אברוס. כן. הנה המקל שלקחתי מהנגות. מה הוא עושה? זה נקרא, אתה רוצה לתת לי 10 דקות? או רבע שעה, אני לא זוכר, נראה איזה 10 דקות. 10 דקות ושש שניות. ככה, בנוחות, מתמתח, שולף את הספר. טוב, בוא נראה, אוקיי, עושים ככה, ואז ככה, אוקיי, 10 דקות אחר כך. מה זה? לא יודעת, כבר אמרתי לכם, זה רוד אוף רולרשיפ. אבל לא הבאת לנו פלייבון. רוד אוף רולרשיפ. בואו נראה אם יש לו שם מעניין. לא הבאת את השם שלו. זה רויאל רוד. רוד. ווינסונג. השם שלו זה ווינסונג, והוא... It does what it says on the tin. ואולי לאברוס זה פחות משנה, אולי לאברוס ואולי גם לצל, ואני חושב שהיחידי שאולי אכפת מזה זה מידנייט, אבל לכל השאר כנראה לא אכפת. That thing is freaking evil. זאת אומרת, להשתמש בדבר הזה זה נוראי. Evil. זה מאפשר לך להרגיש ליום שלם כמו מפקד של יחידה. ליצור for each creature of your choice. כן. 120 feet. 120 feet. הם רואים אותך בתור המפקד האהוב שלהם. כן. אני פשוט חושב, היו לו הרבה סיטואציות שבהם אנחנו יכולנו לפתור דברים בצורה מאוד מאוד קלה ויעילה, כמו, אתה זוכר את היום הזה שסקרול... הוא לא היה מוכן לשחרר מהאנשי דאג ורצה שהם יאמינו באלת האורבים. לא, זה היה פתרון לדעיה. אבל אברוס יודע שכמה שהוא חדור משימה וכל המאמצים מקדשים את המטרה וכל זה, הדבר הזה משחית. כמה מושחת כבר אפשר להיות? אין לך מושג. אלא אם כן אתה כבר משחית מראש. לא, אבל השימוש בו משחית.
כאילו השימוש בזה שאתה יכול לבוא וכאילו פשוט ליצור לעצמך צבאות ולהכריח, זה די נורא. הדבר הזה עושה mass mind control. אם אתה לא מתחיל מרושע, אחרי מספיק אתה תהיה מרושע. אני יודע בדיוק מה לעשות עם החפץ הזה אם אנחנו רוצים להיפטר ממנו. מה? שוב? אנחנו רוצים להיפטר ממנו? זה מה שאני אומר, כאילו אני פשוט נותן אותו לאחד מהחבר'ה במסדר כמוני, שלא באמת מושפע מהדבר הזה, וזהו, נגמר. אם אתם... שהמסדר שלי ישמור על זה. כן, אתם יכולים לתת את זה למישהו אחר שיפטר מזה, ו... for mechanical and beneficial reasons, תקבלו את החצי מהערך שלו. בזהב. מה הערך שלו? הוא 14,000. כלומר, נקבל 7,000 עליו. העניין הוא שאני, תראה, אני לא בטוח שזה נכון לחלוק עם כל שאר חברי הקבוצה מה החפץ הזה עושה. אני מחייך לעצמי בעודי מסתכל על התמונות של כל אחד ואחד מכם לחוד. אבל ביני לבינך, אבל ביני לבינך, שתשמור אותו אצלך כאילו ל... If we ever really need it, עוד הבעיה עם זה. כן, זה נשמע כמו חפץ ל-rain, very rainy day. תזכור, הוא דורש את טוב לעשות בשימוש, ואם את, אני פשוט נתאר לעצמי, שהוא פשוט יושב ככה בנרתיק ותיק שלך, מוכן לשליפה מהירה, אבל הראש שלו בולט, ככה שמי שמסתכל עליך יראה את הדבר הזה בתוך התיק שלך? לא, זה כאילו בתוך התיק של הזה, זה כזה וופ. בתוך מה? בתוך ה-bag of holding? bag of holding. כן. אני אגיד שאם אתה מחזיק משהו בבאג אוף הולדינג אז הוא רחוק ממך, הוא בממד אחר, אז אין אטונמנט. זה לא אומר אין אטונמנט, זה אומר שצריך לעשות האטונמנט. אתה יודע, אתה יכול להגיד I'm attuned to something and walk away. לא, מה שאני אומר זה שאם אתה עושה לו אטונמנט ושם אותו בבאג אוף הולדינג, אני לא טועה לפי החוקים, זה תוך שעה הוא כבר לא אטונמנט. כן, משהו שנמצא בפליין אחר צריך להיות, בסדר, העניין עם זה כשאתה רואה בעיה אתה לוקח שעה מנוחה בתוך כיפה. מה שאני אומר זה ששעה מנוחה זה אולי לא מספיק. לא, שעה מנוחה בתוך כיפה כדי לתת את הפליין. לא, אבל מה שהוא אומר זה שאם הוא רוצה להשתמש בזה בשעות חירום ולא תהיה לנו שעה, אז תהיה בעיה. כן, אבל אם יהיה אירוע חירום או משהו כזה... כן, אתה לא לוקח את זה לזמן... בסדר, אבל אם זה יהיה הפתרון הכי נוח לשימוש, אני לא רואה את הבעיה עם זה. אז אברוס. אני אגיד לך את זה ככה, לשעת פעמים שיר תיקח... בוא פשוט לא נגיד לאף אחד שזה אצלנו. בוא פשוט לא נגיד לאף אחד שזה אצלנו. לא, תחשבו כמה קרבות יכולנו לפתור ממש בקלות עם זה. רגע, מה הסיכוי באמת שאף אחד אחר לא ראה שלקחתם את זה? שיר בטוח ראתה. שיר ראתה. הייתה סוכה משני פולים ושני יונטאי. שיר בטוח ראתה את זה. כן, אבל השאלה אם לשיר זה משנה או אם ניסה על זה חשיבות. אוקיי. בוא נגיד ככה. למידנייט יהיה מאוד חשוב, אחרי שתשתמשו בזה, יהיה שיחה צפופה עם מידנייט אחרי שהיא תקלוט שאתם משתמשים בזה. תראה שמחה לדבר עם מישהי שהוכרחה לשרת אנשים במשך שנים על זה שאתה מכריח אנשים לשרת אותך. רגע, אני רק אומר, תארו לכם את הסיטואציה שמלא whatever באים לתקוף אותנו ואנחנו פשוט אומרים להם היי, אנחנו מנהיגים שלכם לכך וכך זמן הקרוב, המשיכו להתנהל כרגיל כאילו לא פגשתם אותנו ואנחנו פשוט ממשיכים ללכת. That's not evil. Debatable. נכון. That's not evil. וגם חמש רויזם זה לא משהו בלתי אוויר. למידנייט לא אמור להיות בעיה. אני מסתיר לך ששיר יש עכשיו בסג'שטיינים של דברים הרבה יותר נוראים. וזה לא היה איבל. מה שיר עשתה? כמו לגרום לבקור לרוץ כמו משוגע בתוך ליד ההופגובלין הבוס שלו ולצרוח דברים. שזה להרוס לו את המוניטין בתור חייל?
רק גם תזכור שזה 15 וויזם, זה לא בלתי אוויר. בכל מקרה, אני מזכיר לך. מספיק... אני מזכיר לך, שיר בכל מקרה בעתיד תיקח מס סג'שן, וגם אבא רוסי, קייר לא יוכל לקחת. זה שאלה... אז תדעו מראש שאני מתייחס באופן מאוד מיוחד לכל הקסמי מיינד קונטרול, ועל איך זה משפיע על אנשים, ובמיוחד על אנשים שמטילים אותם. בוא נגיד ככה, השאלה של free will ב-D&D היא בעייתית. This is not the droids you're looking for. העניין הוא ש... במיוחד בתור מנחה לשחקנים, agency זה משהו שאני מאוד מאוד חושב, שאני חושב עליו כל הזמן. ואם אתם מתייחס ככה לדמות שחקן, כי הדבר, אני יכול לסלוט את הדמות שלך טונה של נזק ולקחת לה דברים ולשבור אותה וכל מיני דברים כאלו, אבל ברגע שאני לוקח לה את האג'נסי, ברגע שאני מונע ממנה דברים לעשות, זה צד אחד, זה אזור אחר לחלוטין. אז אם מתייחסים ככה לדמות שחקן, זה גם מתייחס ככה לדמות אחרות. Mind control is nasty business. זה מאוד מאוד תלוי מה אתה עושה עם המיינד קונטרול הזה. זה נכון. זה נכון. אם אתה למשל, אם אתה למשל במהלך הקרב עושה סג'סטיון על מישהו כדי להוציא אותו מהקרב, כדי לשלוח אותו למקום בטוח, כדי שלא יפריע לך, לגיטימי, סלף דפנס, לא עושה את המשהו יותר מדי נורא. גש זה לחש נוראי. מה זה גש? זה לא גייז? זה גש. אתה מביא למישהו כלל, אם הוא עובר אותו, הוא סובל וסובל וסובל או מת. אבל זה לקסם שלוקח מלא זמן לעשות, אי אפשר לעשות אותו בזמן קרוב. זה דקה לעתיד. גש הוא כנראה הלחש הכי גרוע במשחק, מבחינת מה הוא עושה לנפש של מי שמטיל אותו ומי שזה מופעל עליו. אני אומר, יש לך מודיפיי ממורי ומיינד ג'אר. ששניהם גם איומים ונוראים, שהייתי שם אותם באותה רמה. זה ויכוח... מיינג'ר הייתי אומר פחות, כי... הגוף שלי. זה איך זה גבולי, אני מסכים איתך גם לגבי Modify Memory, הוא בעייתי. הוא די מוגבל, ולכן אני לא מחשיב אותו כיותר מדי בעייתי. אבל אם אתה מטיל גש ברגע 9... אני אגיד משהו קצת מרושע. כן. יש לי modify memory, אז במקרה שאם... תפגש עם מחשפה כלשהי? כן, לא, או ש... כאילו, אני לא באמת רוצה לעשות את זה על מידנייט, אבל אם היא ממש ממש תתעצבן, זה אולי עדיף שהיא לא תזכור. אוקיי, זה משהו שאתה, אלון, צריך לדבר עם יואל. כן, זה מה שאני לא אעשה כמובן. אם היא תגלה, תדע שיהיו השלכות. זה משהו שדבר שאתה צריך לדבר עם יואל, האם זה בסדר, האם זה לגיטימי, האם זה משחק מעניין, או שיואל לא רוצה לעשות דבר כזה שזה לא מתאים לו. ולמה למד זהו, כי אני חושב על Modify Memory, אני חושב על שני התקריות העיקריות שאני מכיר ב-Critical Role, שזה סקן, אני אשתמש בזה כדי על איזשהו שומר, כדי לעשות לו, לא קרה פה כלום, אנחנו היינו בסדר, מה שקרה פה זה שנלחמנו ברעים, הם הרעים, אז תקרא למשמר. ואוקיי. וכשג'סטר השתמשה בזה, זה בשביל את לא שונאת אותנו, את אוהבת אותנו, היא בסדר, היא עשתה כמו שצריכה, we're nice, lift the curse. האמת היא שאתה שוכח שגם סקנון קנאים זה סמים. וגם... אני רוצה לומר לך, אתה הרגע הצגת שימושים נחמדים. כן, אלו שימושים נחמדים. כן. זה לא ה-evil part. כן. זה ה-lesser evil. כן. כן, לא, אבל... ואם זאת, יש בהם בעיות. גם. כן, אמרתי, lesser evil. כן, המור evil למשל, וזה אחרים בקטנה, זה אם נגיד אתה מוכר משהו למישהו ואתה עושה לומד לפעמים memory טוב, תשלם לי את הכסף. אתה רואה שכבר שילם לך. ממש לא. אני שחקן, אני DM שמשתמש בלקחת אפשרויות משחקנים לפעמים, ואני יודע את זה, ואז אני משתמש בזה ככלי נקודתי, אבל אנחנו ממש שחקנים עכשיו כרגע. וזה בקומבט, וזה לתקוף דמויות אחרות.
טוב, בכל מקרה, אני חושב שאנחנו קצת... יש לך את ה... כן, אנחנו קצת סטינו, אנחנו... אני מסכם את הדיונים האלה ולשים את זה חלק מעניין במשחק. אם זה מפריע לכם, שם, משיכה לה. לא, החפץ הזה יחכה אצל אברוס לשימושו. בינתיים, כן, אם אני... כן, אני מחזיק אותו בינתיים למקרה חירום. אז גרסת אתה מוזמן להתאמן בשימוש בחפץ עליי, אני אסתדר עם זה. גרסת Forgotten Realms let's put a pin in that זה let's put a thing in a portable hole, in a bag and holding. אוקיי, זה היה דבר אחד משניים. דבר שני זה אני רוצה לגשת לשיר, לבקש לשאול ממנה את Amulet of Health. הקונסום סגור בלילה, אבל מחר על הבוקר אנחנו נלך לשם ואז אני מחפש את מה שאני רוצה. אמרתי לך סליחה ש... לא שמעת, לא היית כאן. אמרתי לך שאני מצטערת. לא יודע איזה מין ארינה סוגרת את עצמה ללילה. אין לי כבוד. ערן, אנחנו עדיין בלילה, נכון? כן, זה הכל תחשב בלילה בלילה. אוקיי, אז... כן, צריך רק 4 שעות לישון, הוא הולך לדייט בינתיים. ביי ביי. רק שאלה, מישהו יש מכיר פה את המייסון גיל לזכור מהם שמצביעה על הבילון? זה מה שמידנייט עושה, היא מסתכלת על המבנה כמה הוא פגיע והיא מנסה לעשות מנינג מולד ארס בגלנד גרוב ולקשור את הכל שהשורשים יתפסו את הבניין. רגע, מה? פלאם גרוב? מה זה? פלאם גרוב. פלאם גרוב לוקח זמן להטיל. כן, 8 שעות, יושבת ומתקנת את הבניין. זה מפר יואל. אה? כן, זה מחר, בערב מדברים. רגע, אז מישהו רוצה לעשות משהו בערב? כן, מה שאני רציתי להגיד רק זה לפני שאני הולך לישון אני מזמן את פריקץ ואני אומר לו את הדבר הבא. אוקיי, תקשיב, יש לי משימה בשבילך. מה חדש? נו, אז מה חדש? מעולה. אז מה שחדש זה הדבר הבא, אתה הולך למצוא לי את המקדש של פואר, אתה לא הולך לישון, אתה הולך להמשיך לעוף ולחפש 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 עד שאתה תמצא אותו. זו המשימה שלך, כי בבוקר מחר אני רוצה לשמוע שבצעת אותו ואני רוצה לשמוע איפה הוא נמצא. האם יש לך שאלות? אתה יודע שגם שדים צריכים לנוח, נכון? לא שמעתי פחדה אתה יודע ששדים לא צריכים לנוח. שגם שדים צריכים לנוח. שגם שדים. אני יודע, אז ככל שתמהר למצוא אותו כך תמהר לנוח, נכון? פיין מעולה, עכשיו הוא עוף לך, קדימה והוא פשוט בוחר איזה חלון ועושה ממנו אני הרע פה מעולה, ו... he's a dead man, אוקיי? ו... יפה, אני סוגר את הדעת בלוש לשאול יש סיכוי שהוא בכלל סלסטיאל או פי, הוא לא חייב להיות פינד אני די בטוח שהוא פינד, אני די בטוח שהוא פינד הוא פינד אני, בקשר לאימפ שהוא סלסטיאל, אני לפחות אצטרך לשים וטו על זה, כי בלפי הגדרות כתוב שזה יכול להיות סלסטיאל, יכול להיות פי, יכול להיות פינד, ואפשר גם לבחור דברים שונים, אבל לפי איך שאני רואה את זה, אימפ יהיה פינד, סודו דרגון יהיה סלסטיאל, שיהיה מגיוני. אוקיי, מידנייט, מתחילה לטיל פלנט... אפשר להרים כמה חלקי קורות שנשברו ולחבר אותם חזרה ולהטיל על זה מנדינג וככה זה שעה צריכה לבנות קצת יותר מהקיר ההיקפי שהיה קודם אולי יותר גם מהרצפה ואז מולד ארת ככה לייצב קצת היסודות ואז פלנט גרוב כדי לבנות איזשהו קיר חדש שיחזיק את זה זה פחות להסיק אותה רוב היום מינייט יש לה לבושה בחצאית חולצה ויש לה בנדנה ויש לה שלטים שהיא צעירה כאן משפצים סביב לה מנור אנדר קונסטרקשן דרויד את וורק נייס נייס וואו דרויד אז מה קיירו עושה עם היום שלו? אני התראותי? כן אוקיי, אני מזמן את האימפ. אתה עושה את התעלם תופיע? כן. שום דבר לא קורה. איך הוא הצליח להרוג את עצמו? הוא חייב מצא.
טואלט, סתם טואלט, אני מוקף בחסי טואלט. איש שונה דרדשים. אני משקיע את השעה הראשונה ולזמן את החסר הטואלט בחזרה. שרוף אינסנס אחד. כן, אני שורף 10 גולד. שרוף אינסנס, איזה יופי. כן, וכשה תכין את האינסנס מראש, שתקנה אותה מראש כדי שיהיה לך באקוויפמנט ואז תשרוף אותה. פל קם בבוקר, עושה עוקץ מת היום. על פל והפתעה מאחורה נזרק את שרשרת. טוב, אז אני קודם כל הולך לקנות אינסנס, כי מסתבר ש... יש מישהו ברחוב שאתם יכולים לקרוא לכם את זה. והם צריכים כל כך שהם יכולים לקבל כזה שפק... אלי, נורא, קרה לך איזה מישהו שמחזיק עליו אינסנס בשביל לזמן יצורים? יש מעבר לכביש, מעבר לסמטה חממה, ובן אדם שמשמח, האל שמשמח, ישמחו לקבל כל כך שמיכולים לשיפוץ. או שאתה יכול לקנות תורת בצבע סגול. טוב. אוקיי, בסדר, אני פשוט משלם לו. יש לי דברים שצל רוצה. כן. רגע, תגיד מה שצל רוצה. מה שקיירו רוצה ייקח זמן. אוקיי, צל רוצה לעשות שני דברים, אחד זה לחפש חפץ, שתיים זה ללכת מכות בארנה. כששיר בא בשביל לעשות לו את האינטרודקשן. אם אתה הולך... מהפינו אותה אפילו! אם אתה הולך לחפש חפץ, לא יהיה לך זמן ללכת לארנה. כמה זמן הארנה כבר לוקחת? לא, זה כמה זמן לחפש חפץ לוקח. כן. תקשיב, החפצים שאתה מחפש הם זולים, לקנות מומחה להם יעלה מעט. אני אקח מומחה שיחפש את החפץ. אתה יכול אפילו לחפש את שניהם עם המומחה, זה עדיין זול. גם הטבעת וגם הרוד, אם הגובלין לא מצא. אני מקבל את זה. אה, אני יכול לקחת שני מומחים? כן. אוקיי. אני אקח שני מומחים. מה אתה מחפש? מדובר פה על שניהם A-Uncommon. immovable rod ו ring of ring of water walking wheels ווי מה זה immovable rod ring אני גם בטוח שזה uncommon סבבה ו ring of water walking אני לא זוכר מה היא בדיוק היא uncommon אז שניהם גם עולים 600 אז וצל ילך בינתיים לדפוק מכות למישהו. אוקיי, בוא נטפל אחד אחד, תוריד 600 גולד. אני מוריד. Thank you. ואז תגלגל קוף מהאחד ביתרון. יותר. תוצאה ממש קלה להשגה. הייתי צריך לחפש משהו יותר קשוח. וקוף מהביתרון נוסף? כן, צריך להשיג 16. אז זה ביתרון, צריך לסמן שזה ביתרון. זה לא משנה, הצלחת בראשון. טוב, אני אגלגל ראשון ואז שני. ראשון? הצליח, הצליח הראשון. עכשיו גלגל קוף 20 בשניהם. קוף 20 לראשון, קוף 20 לשני. תגלגל 1 פלוס 2 קוף 12. אוקיי, אז זה לראשון זה. 1 פלוס 2D 12. אחד, אם הוא בול רעוד אתה מוצא ב... באמת במחיר, מחירון, די בקלות, תוריד 600 זהב, וכן, ה-Ring Water Walking הולך 714. סבבה, אני מוריד את שניהם. Thank you very much. זהו. ואז שיר וצל הולכים לארינה. בעיקרון שיר רק רוצה לסדר לו שהכל יתקין, כי היא גם רוצה לחפש משהו. היי, תציגי אותי גם. תציגי אותי לקהל. לקרב הראשון. אתם ניגשים לארינה, וזה נראה שיש כבר כמה אנשים שמתאספים ליד,
בעיקר אנשים שנראים כאילו מחכים להיכנס למופע, ואתם ניגשים לשאול איפה אפשר להירשם לקרב הבא, ואיזשהו בן אדם שמנמן שלובש וסט שקצת קטן עליו מדי אומר לכם, במקרה יש לנו היום קרב, ואולי אפילו יש לנו גם מקום בנוי. מי נלחם? קרב אגרוף בבקשה. כן, כמובן. שלום. שיר מושיטה ליד ללחיצה, שלום, אני שיר כואב, אני היא מוציאה את הדיליון שלה, אני צ'מפיון מזירת צל חשוך בשדופל, הבאתי לפה ידיד שלי שילחם, הוא לוחם מאוד טוב. אני לא חושב שצל חשוך היא אחת מהערים אחות שלנו, אבל אם את אומרת אני אאמין לך, כמובן שהכוחות האמיתיות נמצאות שם, ולכן מצביע לתוך הכניסה לזירה. הרגתי מספיק חברים בזירה, הוא רוצה להילחם. הרגתי מספיק חברים בזירה? כן, גלדיאטורים יכולים להיות חברים. שיבו, זה גלדיאטור. אז הוא נרשם, מצביע על צל. כן. אוקיי. זה... הקרב הוא פסילה ראשונה, שלוש דרגות מי שמנצח עובר לשלב הבא. מקובל? מה זה פסילה ראשונה שלוש דרגות? אם מורידים אותך אתה בחוץ ויש לך כרגע יש לנו מספיק אנשים לשלוש דרגות של אימותים. אוקיי, I'm fine with that. כמה זמן בין קרב לקרב? איך? חצי שעה בערך? כך שאין זמן לנוח בין קרב לקרב. לא, let's do this. אוקיי, אנחנו נשים את זה רגע בצד כי זה כנראה ייקח הכי הרבה זמן. מה שיר רוצה לעשות? שיר תלך לחפש חפץ אש שהיא תציג אותו לראשון שתקרא בכל זה. מה? צל אומר מתי מתחילים הקרבות רק כדי לדעת? זה מגיעים לשם בסביבות הבוקר, אז בדרך כלל אחרי אחר הצהריים כשאנשים מוכנים לבידור. מצוין, אז אני אגיע לפה אז, ואני הולך לחפש את מידנייט בשביל לבקש ממנה 100 good berries. 1 million דולר. מידנייט, יש לה 60 good berries. 60? אני אשמח ל-60. אוקיי. אני אקח 60 good berries. טוב, קח 60. תראה. אוקיי. אז מה שיר עושה? שיר רוצה ללכת ולחפש למה הורדתי את השם מהפתק שכתבתי. כל הכבוד לאלה. היא הולכת לחפש פרי אפ טוף פרוף אגן פויזן. אני אגיד שגם אני מחפש את זה. אוקיי, שניכם גלגלו קוף 100. דרך אגב, לזה מומחה כמה יעלה? כי לא הבנתי את המחירים שלו. זה רר, זאת אומרת שזה לשלם, מי שמחפש רר, 2500. שואלת כזה את אברוס, אתה רוצה שאני אבקש עזרה ולחפש? לא, זה לא כזה דחוף לנו. בסדר. אוקיי, זה... רר בי, זאת אומרת 61, זאת אומרת שאבוס בדיוק נכשל, וגם שיר. אני זוכר את המספרים, הייתי בעצם. טוב, נו. טוב, ניסינו, לא נו. אחרי יום ארוך, כאילו שהיא עשתה הפסקה באמצע, כנראה בגלל זה נכשלה, כדי להציג את... את צל. דרך מאוד. לקרב הראשון של... צל השם, צל השם. לא, אבל אתם. לקיירו לוקח שעה וקצת להשיג את כמו שצריך ולהשלים את הטקס, ואני מניח שהוא עושה אותו על השולחן בחדר הראשי בבית,
מסמן את כל הסמלים, מצייר את כל הציורים, מדליק את הקטורת, וכשהוא מסיים ומופיע אוקס לפניו. לקח מספיק זמן, נגיד לך את האמת, לחזור הביתה כרגע זה לא כיף. אני, אגב, אני קניתי ספייר עוד 20 גולד וורס אוף אינססט, just in case הוא will die. אינססט, יופי. אינססט. איזה מילה מעצבנת. אתה שומע מהחלון את מידי, אבל ניטיטיטי את השולחן הזה לכל... אני אגיד לך את האמת, הבוס לא כל כך מרוצה. מה אתה אומר? מה הוא אמר לך בדיוק? הוא אמר שהוא עוד רגע מלעניש אותך שוב. כן, טוב, אתה היית עד שלא ראינו שום דבר מאוד מעניין שם במדרות. טוב, לא משנה. בכל מקרה, איך מצאת שוב? מה קרה לך לזה? הלכתי לחפש, אנשים כמובן, זאת אומרת, אתה חושב לעצמך הור, אנשים שצריכים נקמה, בדרך כלל אנשים שרימו אותם, או בעלי מאפיה שלא מחזירים להם את החוב, או דברים כאלו. אתה יודע, הלכתי לחפש למקומות הנמוכים, והגעתי נמוך מדי, האמת שלא ראיתי זה מגיע, אז פשוט הרגשתי סכין בגב, וזה נגמר. בלתי נראה, אבל... זה עדיין בעייתי, אני אגיד לך. זאת אומרת, זה לא מושלם. לא, אתה בגרור לא מושלם. טוב, בסדר. בסדר, גמור, הבנתי. אני אצטרך לעשות את זה פשוט לבד. אתה חזרת אותי, אני אומר, ואני חושב, ואני מחזיר אותו לגיהנום. לא, זהו, כשאתה עושה לו ככה, הוא לא חזר לגיהנום, הוא חזר למימד מקביל שלך. זה לא המימד שהמקורי שממנו מגיע? לא, אתה שם אותו בפוקט דיימנשן. דם, אתה צודק. טוב, אני עדיין נותן לו טיים אאוט ונותן לו פוקי דיימנשן. היי, לא, הוא... שיחשוב על מה שהוא עשה. כאילו, שחנר, אתה תמיד יכול לשחרר אותו באמת, ואז יחזור לזה ואז תזמן אותו פעם הבאה. אבל זה 10 גולד רק כדי להתאכזר למישהו. בשביל להתאכזר לאים, הוא כנראה רוצה. איזה יופי. בוא נתאכזר לאים. רק 10 מטבעות, זכר. זה לא 10 גולד למי שיש לו 500 בארנק. ממש. 500 בארנק, שירגל ל-0 בארנק. בואו נראה כמה יש לכל אחד. אמרוס, לא הרבה, קיירו, יחסית הרבה, מידנייט. אגב, אני... כמה יש למידנייט? לא, לא נורא הרבה. אבל תלו פה מישהו מכיר לנו כסף. נפיר יש הכי הרבה כסף בארנק. אוקיי. אני מניח שכולכם, האם כולם רוצים להתאסף לראות את מה צל עושה? לא. כן, אני בסוף היום שיר תלך. אין לי מושג מה צל עושה כי הוא לא עדכן אותי, אז אני פשוט תלך להמשיך לחפש את המקדש. אוקיי, גלגל אינבסטיגיישן. האבסורד הוא... עם קריזמה, תגיד את הקריזמה שלך. האבסורד הוא, קיירו, שזה שצל לא ידע אותך, בסדר, אז אתה לא תגיע להופעה, אבל זה שאתה לא ידעת יצל. אתה מבין שצל ממש טוב בלחפש דברים, נכון? כן, אתה יודע. תגיד, אתה יודע, יש גם בעיר הזו, אתה אמור לדעת. ממש אזור מוקדש למקדשים של אלים שונים ומשונים. חוץ מזה, אני הולך לאזור הזה. חוץ מזה, צל הוא ארצ'ן. כן, וגם אני אבל. כן, אבל צל יכול לשאול או לחפש כיתובים שאתה לא יכול לראות. נכון. וצל יש אקספרטיז באינבסטיגיישן. כן. ו-advantage. אבל בסדר, בסדר, תכעס עליי שאני לא הודעתי לך מה אני עושה היום. אני כועס עליך שאתה לא הודעת. גם עכשיו, אתה לא... זה נראה כאילו, עכשיו שאתה הולך לשאול ולחפש ולבקש, חלק, האנשים שאתה כן מצליח להגיע אליהם, לא יודעים על מה אתה מדבר או מה אתה רוצה, וכל השאר נראה כאילו נדחים ממך. כרגיל. טוב, אז אני אלך אולי באמת לחפש את צל או משהו שיעשה איזושהי בדיקה קצת יותר מהירה.
אז מה שאני עושה בינתיים, רגע, יש לנו את הקשר הטלפדיה שלא איתנו זה היום. זה מחזיק רק שעה, זה לא יכול... גם הנחה ואברוס קמה בוקר אחד למחות בוקר ביחד, הוא הטיל את זה וכל היום יצא לנינב, תוך שעה זה עובר. טוב, אוקיי, אני מחזיר... סימנת את האימפ, אין את הקשר. אוקיי, סבבה, אני מחזיר עוד פעם את האימפ, סטאק, טוב, יש לך עוד משימה אחת שבה אני מקווה שלא תקשר. תמצא לי את צל, ואם הקשר הטלפתי עדיין יהיה, תגיד לו שאני, אני אגיד לך מה להגיד לו, אם לא, אז פשוט תגיד לו שאני צריך את עזרתו לחפש משהו, ושכרגע אני אהיה במצולה שלנו. אוקיי. אני מייחס לעשות את זה בתוך החדר שלך, והוא כזה יושב על החלון, ואתה רואה ככה מסתכל החוצה, למטה, לפינה, למה לא תשאל אותה? הוא מצביע, אנחנו רואים את מידת דיין ככה מרימה עצים ככה שיחסו את החלקים החסרים של המגדל. הרגע שמתי לב שקיירו, הפטרון של אוקץ, מתייחס לאוקץ כמו פטרון. זה נכון. מידנייט, לפני שאתה יוצא בבוקר, צל, היא מביאה לך טבעת ומחייכת. אצל וישה סייקל. שמת לי בטבעת, יקירתי. מה זה טבעת? שמת לי בטבעת, יקירתי. נייצ'ר, גארדיאן אוף נייצ'ר? מחייכת, if you have it rough. כך. רגע, גארדיאן אוף נייצ'ר? איך קוראים להלך? גרדיאן? נשר גרדיאן? יש לי שלושה קרבות, אני צריך לחשוב איך אני מחלק את המשאבים שלי. זה פורס לבל בונוס אקשן סלף. כן. אה, אוקיי. כן. זה שפת לך לעץ, אוקיי. גרדיאן אוף נייצ'ר. ככל הנראה, אם תשתמש בזה, ושזה בדיוק בקרב הראשון ששיר בא על ההכרזה, והכל, אם בהפסקה תצליח להגניב אותה, תקבל שילדים. בהנחה זה כנראה הדבר האחרון שאנחנו הולכים לעשות היום, האם מישהו רוצה לעשות משהו לפני הארינה? רגע, אני רוצה לקנות קריסטל בול, וורף את ליסט א פאוזן גולד. אוקיי, מה אתה עושה עם זה? קריים. אהה. למה אתה צריך קריסטל בול לקריים? כל מה שאתה צריך זה מכל מים. טוב, אני מוריד אז 1,000 גולד מהחור או משהו אחר? מהחור, מהעץ. אצל בדבר יש גארדיאן אוף נייצ'ר ו-1 שילד. אוקיי, סקריינג אכן יהיה מעניין. כן. אמרנו 1,000? כן. כן. אני לא משנה כרגע את האטונמנט שלי בדף, אני אומר לך רגע אקטיבית. אני אטון לבלט אוף ג'יינט סטרנגת, אני אטון לרינג אב זה? רינג אב ספל סטורי. ואני אטון לברייסרס אוף דפנס. אוקיי. אני שואל את סוריד נאי אטון. ריפלין, את יודעת איפה זה נמצא כרגע? היא מטילה לך מודו טור, סתום. יואל, קיירו שאל אותו. מידנייט, קיירו ירד למטה אחרי שהאים שלו הציק לו ושאל את מידנייט. לא, אני שואל אותו מלמעלה, מהשלון. אוקיי. את יודעת איפה צל נמצא? מידנייט. הוא הלך ללכת מכות כי הוא משומם. הוא לא מרביס למסיק דברים, הוא צריך ללך לעשות את זה עוד קצת. האמת שיש לי רעיון מסוים, איפה לא להתחיל לחפש או לקבל מידע אז. אוקיי, צור איתו, רגע, אני כותב איזשהו פתק, אני כותב פתק לצל, בפתק כתוב. היי צל, אני מחפש מקדש של אל בשם הוער. אם יש לך זמן, אשמח אם תוכל לעזור האם תלווה איתך למקרה ותמצא, הוא יוכל להעביר לי את המסר, תודה. ואני חותם שם את השם,
מקפל את הדבר הזה, אני סוגט את זה, אני אומר להם, תעביר את זה לצל, אל תקרא את זה, פשוט תעביר את זה, ולשם מכן תתלווה אליו, ותודיע לי אם הוא מצא את המקדש שאני שלחתי אותך לחפש. ומשהו נוסף, אני מקווה שלא עשית את זה, אבל אני כמובן אסור לך לדבר על החיפושים האלה עם אף אחד אחר, כולל עם הפטרון. יורד הבוס, בוס, הוא פשוט לוקח את הפתק, שם את זה בלוין קלוס שלו, במקום שאתה לא בטוח אם זה, מישהו רוצה לגעת בזה אי פעם אחר כך, ואז הוא שואל אותך, אוקיי, איפה צל? הוא הלך לחפש מכות, אז זה נשמע שהוא יהיה במקום, או ארינה כזאת או אחרת, פשוט תחפש זירה. אוקיי. מידנייט, את יודעת איפה זה בדיוק? זירה זה דבר גדול, נכון? כן. אז כנראה ראיתי את זה בטיול האווירי שלי, לא? תביא להניח. מסתכלת על האם, אני רואה את האם? האמת שיש מצב שהוא עדיין בלתי נראה באיזה... כן, שאלה לקיירו, מה המצב באותו רגע? אני חושב שהוא בדרך כלל בלתי נראה שאף אחד במקטעות לא יראה אותו, ואז יצאו לו להצטרף להרוג אותו. מגלה את האוזן, ואז עושה, תעוף לכיוון ההוא... 19 רחובות. למען האמת, הפילד אוף טריימפ הוא באמת איזה 4-5 בלוקים צפונית מבלקסטאף. אני יודע. אוקיי, שמעת את הגברת, טוף לך, אוף למה עיניים. אני חושבת יותר מדי טוב. ואחרי שהוא אוף לשם, מה שאני עושה, אני אלך לחפש לראות אם אני יכול לקנות את המידע, באחד מהפונדקים באזורים הקשים יותר של העיר, בתקווה שזה יהיה במקרה הפונדק של איוון אתר. אתה שואל את מידנייט בנושא הזה או? אני לא שואל אותה, היא הייתה כל החיים שלה במגדל, מה יודעת עליה? היא הייתה אומרת לך לחפש בלשכה לעורכי דין, לבוא בסיכויים עם מילה. אני שואל את מידנייט. אוקיי, אז... עידן? Yes. רק שדע, נכון דיברת על על זה, על הגז, על הגז גרנייץ? על הסמוק גרנייץ? כאילו, אני אגיד לך מה, שמתי לב שלפני זה קיינו 5 סמוק ו5 טנגל, אבל עכשיו אמרת עוד 5, אז יש לנו סך הכל בבור 10 סמוק ו10 טנגל, אם אתה רוצה להוציא משם מתישהו. אתה צריך להתקן, או לומר לי להתקן. לא, אצלי יש 3. סבבה. בלי קשר לחמישה שקנית אז. כי שם יש. יש סך הכל 10 סמוק בבור. אוקיי. שנעבור לזירה? כן. תאפשר בבקשה לכולנו יכולת לראות. אם אני לא טועה, רק צל, שיר ואברוס שם. בסדר, שכל האחרים גם יהיינו מהקרב. תתן לכולם, מה אכפת לך? לא שמשהו אחר הולך לקרות. את השחקנים יראו. אתם מגיעים, אנחנו עושים קאט לזירה, וצל יושב באיזושהי מנהרה, על איזשהו ספסל, או אולי הוא קצת מתחמם, מסביבו הוא רואה כל מיני אנשים. יש באמת משהו שנראה כמו, מישהו לבוש מאוד דומה לו, באיזושהי גלימות נזיר, נראה כאילו איזושהי מומחית לחימה. יש שם... איזשהו משהו גדול ומשוריין, יש כזה כמה לוחמים גדולים, ולרגע הוא חושב שהוא רואה ילדה קטנה עוברת באיזשהו מקום ונעלמת, אבל לא בטוח. שמה הגני. ואז אנחנו שומעים, קרב הראשון נגמר, ומוכנים לסיבוב השני של המוקדמות, צל ו... אתה אומר לך, בן אדם שממן אומר כניסה לחדר, צל ודיינה. ואתה רואה את האישה הזאת שלבושה בגלימות כזה, ומסתכלת עליך, מרימה גבה, לא אומרת כלום, ונכנסת לתוך הזירה. צל שומע כזה, אמ, המבולברד. מה? גרייס אפון פון. צל שומע כזה, אמ, המבולברד. גרייס אפון פון. To see tell the warrior and sing about שיר בהקצה של הזירה שם לעודד אותך. כן,
ציר מהקצה של הדירה קורה בקול גדול. ראו את צל, נקודה שחורה, עפה באוויר, בלי שאתם מבחינים. הלוחם האדיר והחזק נכנס לקרב היום. אוקיי, איך שאני רוצה לעשות את זה? דוד, אחד את הזירה, איזה מגניב. איך שאני רוצה לעשות את זה? כמה חשוך בסביבה? מואר, אור יום. ואין גג. אוקיי. ואתה, בכוונה שמתי זה ככה, אתם מורים להיות מסוגלים לראות הכל חוץ מאיפה ששמתי את הגבול של הזירה. כן. אז אתם שניכם ככה נעמדים במרכז הזירה, והיא קדה לכיוונך. תיאורטיקלי. כן. בעוד דרכה של אברוס. סליחה, שכחתי משהו חשוב, שכחתי משהו חשוב מאוד. לא יהיה משמעות בכלל לקרבות האלה. שכחתי משהו חשוב מאוד. לפני שאתה נכנסת בכלל לאזור שבו כל המתחרים, אז אתה נעמד מול שולחן, אותו בן אדם שמנמן אומר לך, אוקיי, הקרבות הולכים ככה. זה בן אדם ככה גדול ושמנמן, בערך איזה, אני יודע, 2 ומשהו מטר, שיער מטולטל, פרצוף קצת מרובע וגדול, מסתכל עליך, ותכלס אומר לך, no tricks, no weapons, skill against skill alone. ומחכה שתפרוק את כל מה שיש לך על השולחן. מה פירוש תפרוס את כל מה שיש לך על השולחן? הוא רואה שיש לך סכין בחגורה, הוא רואה את החרב, ומצביע ככה על שניהם. אני משאיר את הסכין שלי עם שיר. אוקיי. ואת החרב אני אתן לו. עוד כמה דאגרס. יש לך עוד משהו שאתה מחזיק עליך, אני מניח את זה. כשאתה נותן את התיק שלך למישהו אחר, מה עוד יש עליך? לא, את החפצים הקסומים שלי אני נבר הולך פשוט להשאיר עם אדם זר, כן? לא, אם אתה נותן את התיק שלך, אם את התיק שלך אתה נותן למישהו אחר, מה עוד יש עליך? לשיר. כן. מה נשאר על הגוף שלך? הפרסום חפצים קסומים? לא, הפרסום חפצים הקסומים שלי? אני מדבר גם עליהם. סך הכל. גלאבס, בלט אוף ג'יינט, ברייסרס. החגורה, הברייסרס. הטבעת. ככה. הטבעת, הברייסרס, הפנדלום. סליחה, אני לא יכול להיות עם אוקיי, סבבה, בסדר, לקחתי עם תשומת ליבי. הפנדלום וה... פנדלום? חגורה. פנדלום? השרשרת, אמילות פלס, הלף. למה אני לא רואה את זה? רגע, אני צריך לחשוב שנייה מה אני לובש. האם אני לולך על האמילות אב הלף? או שאני לולך על הטבעת? לא, אני אלך על האמילות אב הלף. כן, את הטבעת אין מה לעשות. אוקיי, אז תרגע נוסף לעשות גם שבצעת. כן, הטבעת הם מיקרו ממני. אוקיי, הטבעת יושבת לצערי אצל שיר. אז גם אתה נלך לשלף את ה-Wand of Fireballs, נותן אותו חזרה, שלף את ה-Wand of Magic Missile, נותן גם אותו. את המטען נפץ של הדינמיכים על החבורה. טוב, יש לך משהו נוסף משהו על הכיסים האלה אצל? כמה אתה מזיק? אוקיי, אתם יודעים שיש עליי מלא דברים, כן? כן, נכון. לאן המונק? רגע, צל, ספרתי פה 15 סכינים, חסרות עוד 10? אני שולף עוד 3 סכינים ואני אומר לו, לא, זהו. ולסוף העניין... בסוף אתה עושה לך קצת מעבר כדי לוודא שאתה לא מחביש ולא מכיר אותך. אני אגיד לך מה. אחרי שהוא מסיים להעביר את הכל, אני אשתמש באחד החפצים קסומים שהוא לא יכול לראות עליי, שזה הגלאבס שלי, כדי לחטוף משהו חזרה. רגע, מה אתה באמת... מה אתה חושב שאתה באמת צריך להסתיר פה? זאת אומרת, הוא לא אגיד שום דבר על החגורה, כי זאת חגורה, הוא לא אגיד שום דבר על הברייסרס. שרשרת כנראה גם לא אגיד כלום. על השרשרת, וכנראה שגם לא אגיד שום דבר על הטבעות. תלוי.
תכלס את הטבעת הייתי מחביא, אבל אתה יודע, אין לי זמן לעשות אנטון וריאטון. תגיד לי, השאלה שלי היא כזאת. נו, מה רציתי לשאול? רציתי לשאול לגבי הקסם ששמת לי, יואל. כמה זמן? הוא נותן לי ארמור? נותן לך advantage ב-strength או dex attacks, ability checks, כל מיני שטויות מהסוג הזה. יש צד אחד שלו נותן 10 temporary hit points. Interesting. לא, אני אוותר עליו כרגע. אז אתה משאיר את ה-Ring of Spell Storing בחוץ? הוא מגדיל לך את הספיד ב-10, הוא נותן לך Dark Vision, שלא בכך צריך, Strength Based Attack Rolls ב-Advantage, ומוסיף לך 1d6 Force Damage on Hit לכל תקיפה. אז אני מניח שנכנס עם ה-Belt of Paragen Strength, Bracers of Defense וכל דברים שאתה תכלס לובש, אז המגפיים והכפפות וכל זה. עוד משהו שאני צריך לדעת עליו? Not that I can think of. אתה מנסה לגנוב משהו חזרה, להגניב משהו חזרה? Nope, I shall not, אבל אני אתחיל יותר רחוק ממנה. אוקיי, אז הגענו, תתחיל יותר רחוק. איך שאני עושה את זה ככה? בלי יוזמה, התורות יהיו סימולטניים. אז בואו נתחיל. Are you ready? אתם יוצאים ככה לזירה ונמדים בפנים ואתם שומעים את הקהל ואתם רואים שעל הרצפה החול כבר הופרע ויש חלק ממנו נראה קצת רטוב, לא בטוח אם זהה או דם או אולי משהו אחר. ו... רגע, הטלת על עצמך גארדין אוף נייצ'ר? האמת שיכולתי להטיל את זה לפני, נכון? לכמה זמן מחזיק גרדיאן אוף נייצ'ר? 10 דקות. אז אני יכול לתת את זה לאילם שיטיל עליי את זה? לא, זה סטייל. לא, זה סטייל. אתה צריך להטיל את זה עליך, אבל... כן, זה הבעיה. אין לך את הזמן לשנות את הטונמנט. אז... סד לי לא, כנראה שלא. אז תוריד את ה... לא, נעשה עוד ורסיה של הדבר הזה מתישהו ירן. אה רגע, שמת את האמיולט ולכן יש לך יותר hit points. הבנתי. אני לא רואה את זה בדרך כמו שלך. כן, אמרתי לך שאני אומר את זה בעל פה כדי לא להתחיל לשנות את הכל. על כמה אתה עכשיו? זה צריך להיות לא עוד 30, כן, לגיטימי. אוקיי. אז... זה... נהיה... אוקיי, בסדר. אז אתם שומעים את הקריין מגיע משום מקום לקרב השני של היום, טל נגד דיאנה, ואתה רואה אותו מצד השני של הארינה עושה לך מין כזה גם ככה ואז במין תנוחת קונג פו כזה. ומה הדבר שאתה עושה? בתור שלי אני הולך להסתובב אל הקהל כמו בגלדיאטר ולהגיד Are you not entertained? שנייה, אני אתרחק ממנה טיפה. זהו, פחות או יותר מה שאני רוצה לעשות זה כל מה שאתה עושה משהו היא תגיב לזה. הבנתי, בסדר גמור. אז ברגע שאתה מסתובב היא מכסה את המרחק הזה. הקהל מגיב לזה? חלק שאתה שומע את הצוקים עליך אל תברח ממנה, ואז בצד השני שאתה שומע תרגיע אותו!
אני פונה לשיר ואני אומר לה, שיר, איך משלבים את הקהל? אני לא מבין את זה. ואני אשמור על מרחק. תנסה להראות להם שאתה נלחם, שאתה מתקשה, גם אם זה לא באמת, ותנסה להגיע בסוף עם איזה מכה גדולה אדירה שתראה מגניב. אהה. זה אתה רציני, תגיד, באמת? טוב. כאילו, היא עובדת פה מלמעלה. בתור שלי. ראית מלמעלה. בתור שלי אני אומר, you know what? I can do this. I five. ואני הולך את מעלה הזה אל שיר ונותן לה כיף. ואני נוחת, מסתובב אל הזאתי, ואני נכנס לדודג'. רגע, ברגע שאתה עולה לתכל לטפס, אתה רואה שהיא כבר מתקרבת, אבל טיפה יותר בזהירות, ואז אתה נוחת, מתכונן, אתה רואה שגם היא כזאת מוכנה, ואז היא, אתה רואה... לא, היא גם ככה, היא מתקרבת אליך, עדיין שם קצת מרחק, וגם כזה מוכנה לראות מה אתה עושה. What I would like to do, סליחה רגע שנייה, I would like to, please, attack her. מה אתה עושה? With my action, my action, my hasted action, and we shall see about the bonus action. אז שירתי לה עליו haste, זה מה שאתה אומר? היא תטיל עליו sudden haste ב-i5 כשהיא מחזיקה שורש בכף היד שלה. אוקיי, אז מה צל עושה? צל של engage and attack. אוקיי, גלגל את התקפה שלך. אוקיי. מה ה... בסדר, אז unarmed אמרנו. אוקיי. אוקיי. 21. שנייה, אוקיי. אתה... איך אתה מתקיף אותה? בוא נעשה את זה סינמטי. אוקיי. היות אני נותן רצף של ביתות, או מכות, מה שאני אעשה זה פיינט, איך שאני לוקח את היד אחורה, הרגל תבוא מלמטה אל תוך השוק הפנימית שלה. אתה מרים את הרגל של ביתה, נותן לה מכה לכיוון הצד, היא מרימה את שלה לחסום, אתה רואה שזה כאב לה יותר ממה שהיא התכוונה, ואז היא מנצלת את זה שאתה קצת מורם ושולחת אגרוף לפרצוף שלך, מחתיאה. מה הבא? אנחנו עושים את זה ממש סימולטני. כן, סימולטני. אוקיי, המכה השנייה שאני אתן לה וכזה תהיה לי שניסיון להפיל אותה לרצפה. אתה עושה משם? כאילו, בעטית אלה ברגל, אני אתאר את זה ככה. פיינט, נתתי לה לרגל הפנימית, אני הולך להסתובב ולגנוב לה את הרגל השנייה שבה לא בעטתי. אז הנה, להפיל אותה לרצפה. אתה נותן לה את הבעיטה, היא מסתובבת, משתתכת על הרצפה, אבל היא מהר מסתובבת חזרה על הגב, קופצת ולמעט מכוונת בעיטה לראש שלך תוך כדי. אני הולך לשאול אותך שאלה לגבי זה. כן. האם בעצם זה שהפלתי אותה לרצפה לא מקנה לי איזושהי הזדמנות להקוט אותה כשהיא על הרצפה? לא, כי אתה עשית unarmed, לא שוו אטק. אז זה היה תמטי בלבד. אז זה היה הכוונה, זו התקפה כאילו הייתה זה, אבל... לכן שאלתי אם אתה עושה שוו אטק ועשית unarmed, אז נחתי שזה פשוט התקפה. אוקיי, 16 לא פוגע בי. אז היא פשוט קופצת, אתה לוקח צד לאחור, היא נוחתת ומוכנה לשלב הבא. אוקיי, אז עשיתי את שתי ההתקפות שלי, אבל יש לי עכשיו an additional hasted attack. כן. Yes, no? כן, כן. אשר? אם יש לך הייסט, אז כן. אוקיי.
אז בהייסט אטאק אני אנסה כן להפיל אותה לרצפה. אז אתה עושה שוו. שוו, שוו זה לא אטאק? זה נחשב אטאק, אבל אתה מגיע אתלטיקס. אז את זה לא הבנתי, בסדר גמור. אטלטיקס. 12, נופ. אין, יש סיכוי שהיא תיכשל עדיין. אוף! You sweep the leg and she goes sprawling. אבל ברגע שהיא נופלת, היא מכוונת עוד ביטה לרגל שלך. אוקיי. ותגלגל דקסטריטי סייב. אוקיי. אתה חוטף 6 בלאג'נינג וגלגל דקסטריטי סייב. סבבה. דקסטריטי סייב, אני אמור להטיל עם אדוונטג' כשאני הייסטד. אני מאמין שכן. אני אזרוק את הלחש ביתר ביטחון. 25. כן. אז היא בועטת לך ברגל, אתה חוטף את הנזק, אבל אתה שם את הרגל לאחור ושומר על שיווי משקל. מה אתה עושה עכשיו? אוקיי. לרצפה. יאללה, רצפה. I shall attack her. With advantage. כמו... אני לא זוכר באיזה סרט זה, אבל רואים ככה מישהו כזה טק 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 בועט מישהו על הרצפה ואז בועט אותו. רגע, אם היא הרגע נפלה על הרצפה, מה שאני אעשה זה אני פשוט ארד עליה עם הברך שלי. אוקיי. צריך הזה. 29. היא משלחת את הידיים שלה כדי לתפוס את זה, ואתה פשוט מועך לתך הזה ומוציא את כל האוויר מהריאות. זה אני מניח היה הבונוס אקשן. זה היה הבונוס אקשן, כן. אוקיי, תור חדש. תור חדש. אני אמשיך לתקוף אותה with advantage. היא קופצת, תעשה תקפה אחת באדוונטג'. מה? תעשה תקפה אחת באדוונטג'. אז הנה התקפה של אדוונטג'. 23. אוקיי, אתה נותן לו עוד ביטה חזקה, היא ככה עושה סיבוב מסתובבת, נעמדת חזרה על הרגליים ושולחת עוד ביטה לראש שלך. איטין לא פוגע? אני חושב שהיא להיות יותר פלמבויינט עם זה. צל יבחר פיינט של מכה על החזה, כאילו ככה. אז רק כדי לעשות את זה. אתה פשוט... איזה אין... פאק, טאק. אוקיי. אתה רוצה לעשות גרפ או שאתה רוצה לעשות נזק? לא, אני רוצה לעשות נזק. אני רוצה להרים לה את הגרוגרת כלפי מעל. אוקיי. Unarmed. 21. אוקיי, אז אתה... תופס אותה, אתה רואה שהיא ככה קשה לנשום בסוף הכוחות שלה, אבל היא פשוט היא מורידה יד על היד שלך כדי לשבור את הישור של המפק ואגרוף לפרצוף. Sounds about right. 17 doesn't hit. זה כזה... ואני אעשה לה לו קאנג. קפיצה סיבובית, לא סליחה, אני אעשה לה צ'אק נוריס. קפיצה סיבובית במקום, ביתה לתוך זה. Oh, 29. אז אתה עוזב דרופ קיק והיא נופלת לרצפה חסרת הכרה. בוק. אני דואג שכאילו מן הסתם זה יהיה non-lethal והכל, כן? כן. אי, אתה יודע. אז אתה, הדבר האחרון שאתה עושה זה באמת דרופ קיק, אתה קצת נופל קצת אחורה והיא פשוט goes sprawling ומעיפה אבק לכל מקום ואתה רואה שהיא לא קמה יותר. ואז אני אסתכל על שיר ואני אגיד, רגע, מה עכשיו? מה אני אמור לעשות עכשיו? שיר מפסיקה ריקוד אומרת לו וצועקת לו מלמעלה שהוא חסר כבוד, אל תדאג, זה ככה כולם בקרב הראשון שלהם, אתה עוד תתרגל לתשישות הזו. ואז אני תופס את עצמי על הפרקיים כזה, הקהל לרגע יש שקט וכמה שניות ואז כולם ככה מתחילים לחוק הפיים והשם את הקרוז שוב בסיבוב השני, צל מנצח את דיאנה ועובר לרבע הגמר.
ובזמן שאתה מתפנה מהארינה, אז אתה רואה מישהו, כמה אנשים מגיעים, מרימים אותה ופשוט עוזרים לה לצאת. אני עוזר לה לצאת. אז אתם ביחד מרימים אותה ומושכים את החוצה, היא מעולפת לחלוטין. כנראה בזמן ההפסקה הזאת... אני אתן לגודברי ואני אקח לעצמי את מה שחסר לי. אגב, כנראה שבהפסקה הזאת האימפ מגיע אליך. אוקיי. אוקיי. זה פתק, כלומר. באמצע שום מקום כבלתי נראה. הוא בלתי נראה פתאום, יש לך פתק שדוחפים לך לרד. אני חושב שהוא מגיע, ושיר שמעת משהו, המושבי אבן להדק זזים קצת, ואז... ואז עוקץ פוף מופיע ומסתכל על שיר. יש לי פה פתק מהבוס לצל. הוא סיים כבר? היא מצדיעה לו למטה. אני צעק, קוד אוף קולד! וואו, רגע, זה... הוא מקפץ קצת ונוחת על המעקה הראשון וכאן מסתכל למטה. אז הוא חטף מכות טוב? לא, הוא לא חטף מכות כמו שהוא היה צריך עכשיו לקבל על מה שהוא עושה. שיט. זה בסדר, תיקח, תהיה בטינרס, אם אתה חופת את פנטק ליד. אז הוא שוב הופך להיות בלתי נראה, ואז כמה שנית אחרי זה, צל מרגיש משהו כמו כלב של 10 קילו נוחת לו על הכתף. צל מחפש בכיס שלו את הדאגר אב אזרוק, והוא לא מוצא, אז הוא נזכר שהוא אפילו לא אטון לזה, הוא כזה... לא? יש לי פה מכתב מהבוס, סליחה. טינג? עץ? אוקיי. אינדי טובר. אתה שומע מין סלרפינג נויז כלשהו? ואז פיסת קלף קצת לחה וקצת לא קשיחה כמו שאתה מצפה נוחת לך ביד מופיעה כשאוקץ עוזב אותו. הרשום. רשום שם מה שזה נקרא את זה, היי, הלכתי לחפש מקדש של הוער, אשמח לעזרתך, כיום, חתום, זהו. אבל... טוב, קודם כל אני יוצא מהארנה, אני פונה לאברוס ואני אומר לו, אברוס, תראה את זה, ואני מראה לו את הסקרול. אוקיי. ואני אומר, האם אתה יכול ליצור קשר עם קיירו? אני מניח שבשלב הזה אם פומר לך שהוא יכול ליצור את הקשר? לא, הוא לא יכול. הוא צריך לחזור לעוף חזרה, אבל הוא יכול. מה המרחק שלו ממני כרגע? כמה קילומטרים טובים. אז הוא לא יכול, כן. זאת עיר גדולה. שיר. אולי תחכי ל... מה אתה צריך שאני אגיד לקיירו? תשאל בבקשה האם יש עוד, אם הוא יכול לתת לי את השעה וחצי הקרובות ואז אני אגיע אליו. סנדינג, סנדינג. היי קיירו! מה אתה לומד? רגע, שוב מהתחלה, היי קיירו? היי קיירו. עוד שעה וחצי, צל יתפנה ויפגוש אותך... מה? שוב? צל יתפנה ויפגוש אותך באחוזה. Are you pooping? קיירו יכול לענות לזה ב-25 מילים. כן, אני אומר, אין לי בעיה שיקח, אין לי בעיה. שיקח את הזמן שלו. אני... כן, you can reply to this message. No, you're replying to this message. Yep, that's what I'm doing. בכל מקרה, אין בעיה שיקח את הזמן, שיהיה לו תאחל לו בהצלחה בשמי בזירה. מידנייט צ'אקט, עם מי אתה מדבר? לכל המוחות, תתחיל לקחות את המקום. עידן,
גלגל אינסייט שנייה על הפרצוף הכועס של שיר. שם הוא מפוזר. As you wish, inside, inside, inside. 14. היא לא באמת מוכזבת. היא קצת גאה. כן. סוף שלה מוכזב. היא לא באמת מוכזבת. All right. I think I'm ready for round 2. למען האמת עובר קצת זמן כי אתה שומע ואתם שומעים עוד קרב ועוד אחד בזירה הזו שאתם נחים ושאתם מטפסים לקרב הבא, אתם שומעים אנשים קוראים על הלוך וחזור, אתה רואה כל מיני אנשים נכנסים יוצאים מהחדר של המתחרים וחוזרים, מיני רבים כאלו, ואז קוראים לך, כשאתה שומע והקרב הקרב השלישי של רבע הגמר צל נגד הגלדיאטור האדום, ואתה רואה לפחות למקצת שני של החדר משהו בגובה 2.5 meters פשוט ככה קם ונעמד, וזה נראה פשוט כמו פשוט ארמדילו רק בצורה של בן אדם מבחינת כמה הוא משוריין, הכל אדום, אתה רואה שהוא בוחן אותך, ואז הוא גונח קצת ויוצא החוצה ומובילים אתכם לזירה. אוקיי. מתחילים! אם הייתי מסתכל עליו סתם ככה, is he a monk? גלגל אינסייט. אייט. אין לך מושג, יותר מדי שריון. והוא לא, הוא לא... הוא לא עושה שום תנועות... הוא לא עושה שום תנועות של דופן, הוא פשוט הולך כאילו מאיים. הוא הולך כמו... הוא זז כמו טרמינטור. חבר'ה, אני עושה לכם פאוזה של 2 דקות בזמן שאני מפנה את חדר השני אשתי שתוכל ללכת לישון, אני אעבור לסלון. ומה, אז אולי פשוט נדחה את ההמשך לשבוע הבא, כי כבר 5-11. אז צל מול הגלטיור האדום, same time next week, film is 11. אלמה, תפסיק לזוז! אוקיי. I hope that was fun. It was. אני למען האמת, אני אגיד לך, אוקיי, סיכום סיום. אני ציפיתי שקיירו יתקדם יותר, אבל בוא נגיד שהוא בקרוב אולי ימצא יותר ממה שהוא חיפש. זה כנראה תהיה הסצנה הבאה אחרי הזירה. ותכלס מה שעשיתי פה זה מצאתי כמה דברים שיהיה מעניין ללכת איתם מכות, באמת מכות, לא שלפו עליך נשקים, שיהיה מעניין. זהו. ומצאתי ספר שמסביר איך לייצר כמוני. כן, מצא ספר ש... זה נראה כמו ניסויים שאולי בעבר, שהיו התחלה של מה שהוביל למידנייט. זה התחלה, זה לא מה שהצליח. כן, זה תיאוריות. האמת... אני אשמח שאברוץ ישלח הודעה לאחד מהקוסמים שעוזרים לנו לחפש דברים, מה ששיר הכיר לנו, כדי לחפש דבר אחד נוסף. אנחנו מחפשים בספרות של מדגוף, היה שם עוד דברים שקשורים למידנייט. כן, אבל זה יכול להיות שהוא גנב את המידע מקוסם אחר, זה גם אפשרי. כן, זה גם אפשרות. כן, אבל בוא נחפש. טוב, אז אני שולח להם הודעה. 25. חבר'ה, אני מצטרף אליכם דרך הפלאפון, אז אני אתנתק רגע ואני אצטרף. אני רוצה, שחר, תרשם לעצמך, כי אני עלול לשכוח שבפעם הבאה כשמגיעים אליך, תזכיר לי שאתה alert and can't be surprised. אוקיי. ואתם אומרים שאתם כל הזמן צוחקים על האלרט. אני חושב לעצמי איך זה ילך, איך הוא יגיע, מה הוא ימצא, מה יקרה. נכון, אי אפשר להפתיע אותו.
I can never be surprised. הוא יכול להיות סופרייד, אבל עדיין יכול להיות דברים בלתי נראים שגלגלו יותר מהפאסיק פרספשן שלו, כמו אינביזיבל סטוקרס. אבל האם הם יגלגלו יותר מהיוזמה? זה לא משנה, אתה לא יודע איפה הם. תקשיב, שטר, מה שתוקף אותך, אתה לא רואה אותו, אין לך מושג איפה, ואתה יודע שמשהו עכשיו מגיע לתקוף אותך. זה מה שאלת קורה אם אתה לא מזהה את האויב. דארקנס. אבל יש דברים שרואים בדארקנס. אתה רואה בדארקנס. כן, אבל אני בונה על זה שהם לא יכולים להיות גם בלתי נראים וגם לראות בדארקנס. למה? כי אתה לא יכול לעשות את זה בעצמך? לא, כי זה לא יכול לעשות את זה בעצמו. אני לא הלו. הלו. אני צריך לדבר מירם כל שנייה אחת. אני צריך את האוזניות שלי. תשיג את האוזניות. דף. דף איז דניו. עכשיו אני פשוט טועה איך... שם לא עושה תפריע לקרב הבא. להיכנס מתישהו לקרב. אה, זה יכול להיות מעניין. פתאום הסתבר שהארמדיל זה לא סלבר. לא, לא, אני לא, אני לא הלוחם הנכון. לא. I'm not the right guy. למרות שלא עושה יכולה להיראות כמו כל דבר, אז עקרונית לא עושה. כן, היא יכולה להיות הארמדיל גם. לא, לא. היא יכולה להיות הארמדיל. יאללה חבר'ה, שאלה טוב. לילה טוב. עידן. האמת שזה רעיון טוב, אני חושב שהוא יבוא, יתבוא אליו בתור המנקי ותגיד לו, זה הקרב נהדר, קרב שיזכר לאגדות. יכול להיות, זה יהיה שעשע, אם יתבוא בתור המנקי. תפתיע אותו, התחל להפתיע אותו. יתבוא בתור המנקי, תפתיע אותו ונתחיל לנגן לו שירים לטובות כמו שירים. כן, הוא כזה, ממתי את יודעת לנגן? אני תמיד ידעתי לנגן. אוקיי. חלק מההכשרה שאתה מתור לזירים. אם כבר הלכו, אז בזאת אנחנו נגיד שלום ותודה רבה, כי ראיתי שבאמת היו כמה צופים לשידור הזה, זה היה מאוד נחמד. באמת הם הגיעו לשידורים. אני ראיתי פיק של 4. אני ראיתי פיק של 4, אז התקדמות. טוב. מגניב, הגיעו לפרק קניות שלנו. לילה טוב. יאללה, ביי.